Vielleicht darf ich leider euch anfangen. So, dann nach dem Gelegen. Was du da gelegt? Und du bist ein. You want to start? Whoever wants to get in. Is an interview with anyone? Is there no threat or after some? So that is a internet. אז אנחנו, כמו שהצגנו בפתיחה, נעשה כאן שינוי מסוים של כיוון, וננסה להסתכל על המוזיקה בתור, בתוך קונטקסט יותר רחב של מודל יותר כללי של תפיסה, שחלק גדול מכם אולי כבר שמע עליו משהו, ובשלב הראשון, אחת מתוך שתי הרצאות שאני אתן, אני לא זוכר אם השנייה בשבוע הבא או הרבה יותר מאוחר, מן הסתם יותר מאוחר. אז אנחנו הולכים לבנות איזושהי פרדיגמה שיש לה גם היבטים תיאורטיים וגם היבטים אמפיריים ומוזיקולוגיים אולי גם אחרים, שיש קשר הדוק בין הפתעות ותפיסה בכלל והפתעות והנאה ממוזיקה באופן ספציפי. ואני רוצה לדבר על זה כוח דבר זמן האחרון, שאני כבר לא זוכר כמה מהאנשים פה שמעו ממני משהו דומה מאוד לאחרונה, אז אני מתנצל אם יהיו כמה דברים דומים, אבל באיזשהו שלב אנחנו נתחבר אל הדברים שנורי ורוני ואליס יצאו. אז אני אזכיר לכם על מה דיברתי פעם אקדמית, פחות או יותר שקף סטנדרטי שאני אתחיל אותו תמיד. אנחנו חושבים על מנגנון התפיסה שלנו כחלק מתהליך של זרימת מידע בינינו ובין העולם. אני את העניין הזה קצת לחזק וארחיב. כלומר, מבחינתנו זה היום לא רק אני אומר את זה, אומרים את זה מספר גדול מאוד של חוקרי מוח בעולם. מה שמאפיין אותנו יותר מכל דבר אחר זה אינטראקציה עם העולם, והאינטראקציה נעשית בשני כיוונים. כיוון אחד הוא דרך מידע סנסורי שמגיע מהעולם אלינו בעזרת החושים, וזה ממש לא משנה לצרכים שאני אדבר עליהם כאן אם המידע הזה מגיע בעזרת ראייה או בעזרת שמיעה או בעזרת מיקוש או בעזרת ריח או בעזרת טעם או כל חוש אחר. זה יכול היה להגיע גם בטלפתיה, או אם היינו קולטים גלים אלקטרומגנטיים בתדרים אחרים מאלה שאנחנו קולטים, מבחינתי זה לא משנה כלום. מה שבאמת חשוב לצורך העניין, וזו תובנה די חדשה, זה שעובר פה מידע, במובן האבסטרקטי של מידע, שאני ארחיב עליו את הדיבור הרבה מאוד היום, למה אני מתכוון, שאני אומר שעובר פה מידע. וזה איכשהו די מובן מאליו, אחרי שנגדיר מידע או אינפורמציה, שהחושים שלי עובר מידע מהעולם אליו. זה לא יותר מדי
מפתיע, מה שאולי פחות מובן מאליו, זה שהמידע הזה עובר גם ממני חזרה אל העולם, שיש כאן איזה מין מעגל, ושאני יכול לחמץ באותם יחידות בדיוק של אינפורמציה, גם את האינטראקציה שלי עם העולם. האינטראקציה שלי עם העולם יש לה מבנה אחר בדרך כלל, כן? אם הייתי שואל אתכם איך אנחנו כיצורים חיים מגיבים לעולם, הייתם אומרים אנחנו מתנהגים, אנחנו זזים, אנחנו מדברים, אנחנו מנגנים, אנחנו... אבל האמת היא שאנחנו עושים, לפני כל הדברים האלה אנחנו עושים משהו הרבה יותר יסודי, לפני שאני זז או מדבר או נמצא איתכם באינטראקציה, אני עושה מה שאנחנו קוראים לו חיזוי של העתיד. והמושג הזה של חיזוי הוא מושג מאוד מאוד מרכזי במבנה של המעגל הזה. כלומר, מצד אחד מידע מגיע בעזרת החושים מהעולם אלינו, ומצד שני אנחנו מיד מייצרים איזושהי תחזית של מה שהולך לבוא. ובעצם כשאני מדבר על החלוקה הזאת של perception מול action בעולם, אני תמיד צריך לחשוב על דברים האלה כאילו הם קורים בעבר עד כאן, והדברים האלה הם תחשים מהעתיד. מכאן ואילך. לכן כאן יש איזשהו אלמנט של איסוף מידע מהעבר, איסוף מידע חושי מהעבר. אתה קוראים לו, בגדול אני קורא לו תפיסה, לא רק אני קורא לו תפיסה, קוראים לו תפיסה, perception. וכאן יש איזשהו תהליך של חיזוי והתנהגות, ההתנהגות כרוכה בהמון תהליכים יותר פשוטים כמו קבלת החלטות, כמו תכנון של תנועות, תכנון של וכן הלאה. ככל שאנחנו עושים דברים יותר מסובכים, אנחנו עולים באיזושהי היררכיה של התנהגויות והיררכיה של תפיסות. את ההיררכיה הזאת אפשר להבין מאוד יפה, אנחנו מסתכלים באמת על המוח שלנו כאילו שהוא נמצא באיך באמת נראה המעגל הזה מבחינה קצת יותר גבוהה לביולוגיה. אנחנו יודעים שבגדול המידע החושי שלנו מעובד בתחנה תת-קורטיקלית ראשונית שנקראת התלמוס, שאני מניח שעוד נשמע עליה בקשרים אחרים אולי מאלי, אולי מאחרים, אבל התלמוס דבר מאוד קדום, שאני נמצא פה בחלק היותר אחורי של המוח שלנו בשתי האמיספרות, ובמקביל יש נוצרה במהלך האבולוציה שלנו גם תחנה נוספת מאוד חשובה ומאוד גדולה מבחינת נפח, שאנחנו קוראים לקליפת המוח או הקורטקס, שהיא לא המקור של העניין הזה, זה די ברור שהקורטקס, קליפת המוח, התפתחה מאוד מאוחר יחסית באבולוציה שלנו, זו רק המצאה של היונקים. והמעגל הזה שאני מדבר עליו של חישה והתנהגות הוא מעגל שנמצא אצל יצורים, כל היצורים החיים למעשה מהרמות הנמוכות ביותר, כולל חטאים ואולי אפילו פחות מהם, אבל לבעלי החוליות אנחנו יודעים ש... יש ממש מנגנון כזה של תחנת קליטה חושית, תחנה שפועלת. ואצלנו זה התלמוס שנמצא כאן למטה, וסביבו יש גרעינים שנקראים הגרעינים הבזליים, הבזל גנגליה, שנמצאים תשמעו עליהם הרבה במקומות אחרים. ויש שם עוד כל מיני דברים ששותפים לעניין הזה, אבל בגדול אלה שני הכתבים של התהליך הזה של עיבוד מידע חושי ושל התנהגות, ואנחנו, כיוון שאת הגרעינים הפתא-קורטיקליים קשה מאוד לראות ולמדוד מהם ישירות, הרבה יותר קל להסתכל על קליפת המוח, כי היא נמצאת ממש מתחת לגולגולת. אז אנחנו מייחסים את רוב הדברים האלה למה שקליפת המוח משקפת לנו. ובגדול זה נכון גם לגבי קליפת המוח, שהחלק האחורי של קליפת המוח שלנו עוסק בחישה, והחלק הקדמי של קליפת המוח שלנו עוסק בגדול בתכנון, בקבלת החלטות, בהתנהגות, כל הדברים שקראתי להם פיוטר לוקים, דברים שמתקלים על העתיד. התחנה הזאת היא לא מאוד חדה, משום שהתהליכים האלה נעשים בהרבה מאוד סקאלות של זמן. יש תהליכים שמשכים ארוכים יותר, יש תהליכים שמצרים יותר, יש תהליכים מערכת שלמה של מעגלים כאלה, זה לא מעגל אחד. ולכן כשמסתכלים על פעילות הקורטיקלית, קשה מאוד להגיד בוודאות לאיזה מהמעגלים האלה שייכת כל ספייק או כל תא, זה גם לא נכון לומר את זה, כי התהליכים האלה רוכבים אחד על השני, כמו שמובילים היום. אבל בגדול זה די נכון לומר שהחלק האחורי עוסק בחישה, החלק הקדמי עוסק בתכנון והתנהגות. ואני תמיד קורא לקליפת המוח הספרייה שלנו, זאת אומרת, זה לא בדיוק המקום שבו ההחלטות מתקבלות כנראה. ככל שמובילים יותר את העניין הזה, אז התהליך הראשוני הזה, שהוא באמת כאילו הייתה צמודה, קורא בגרעינים התת-קורטיקליים, והקורטקס לתוך העניין משקף את הזיכרון ואת הידע הנוסף, ובסופו של דבר עוזר לנו, זה תהליך מסייע לקבלת החלטות, אבל זה ממש דומה לספרייה.
עכשיו, כמו שאמרתי, יש כל מיני מעגלים, המעגל המהיר ביותר הוא מה שקוראים למעגל הסומטו-סנסורי, המעגל המוטורי הראשוני שמתרחש, שהקליפת המוח רואים אותו ממש בכתפר הזה בין האזור התפיסתי לאזור ההתנהגותי, זה מה שנקרא, האזור הזה שקוראים לפעמים הריפליפול, זה ממש שבר כזה כאילו בקורטקס, כאן יש לנו אזור שנקרא הסומטו-סנסורי, שהגוף בעצם ממופה עליו, באיזשהו מובן כל נגיעה בכל נקודה בגוף מעוררת, אם יש הצלבה של ההמיספירות, פעילות באזור הסומטו-סנסורי, כאן מין מפה כזאת של הגוף שלנו, שהיא קצת מעוותת, אבל לא זוכרתם את המורות אחרים. ממש ממולה, אנחנו רואים אזור מוטורי שמפעיל שרירים באותם אזורים גיאוגרפיים על הגוף. אז אם אני נוגע בכף היד, אני חש את זה ואז נוצרת פעילות פה, ואני מיד מגיב באיזושהי הפעלה של שרירים שקורית פעילות פה. אז זאת פעילות מאוד מהירה שקורית בסקאלה של עשרות מאות מילישניות, זמן התגובה המוטורי שלנו. וככל שאני מתרחק יותר ארוך, יותר רחוק מהקו הזה, מהריפליפולט הזה, אני מקבל אזורים שמערבבים תהליכים יותר עמוקים, יותר ראשונים באיזשהו מובן מבחינת תפיסה, ויותר ארוכים מבחינת התנהגות. למשל, האזור המפורסם הזה פה בקורטקס האורפי שלנו, בשני הצדדים, אזור 17, מה הוא גרם, איך מאוד מפורסם? אזור הראייתי הראשוני, כן, מה שקוראים V1. כן, אז לכאן מגיע המידע ישר מהרטינה, ומכאן יש איזה קסקדה של אזורי ראייה, ביוק B2, B3, B4 וכן הלאה, תלוי כמה, איך אתם סופרים את זה, החלוקה היא לא כבר ברורה. בסופו של דבר, אי שם למעלה, נוסרת אותה תפיסה ראייתית. אנחנו מדברים למשל על האזור הקורטיקלי הזה, כן, אזור הרקתי, אז כאן מדברים יותר עד באמת, בעיקר בהמיסר השמאלית, אבל לא רק על החלק הקורטיקס השמיעתי, חלק גדול מהבנת השפה, מתרחש פה באזור שנקרא אזור ורניקה, ויש אזור אחר נורא חשוב לענייננו שנמצא פה בדיוק על התפר, בעיקר מוטורי, 44-43 וקצת 42-41 בצד השמאלי, איך קוראים לו? אזור ברוקה. אז זה האזור שנתגלה במאה ה-19 על ידי פול ברוקה כאחראי במידה מסוימת ליצירת השפה. אנחנו יודעים שהוא גם מגיב מאוד חזק למוזיקה, אני מדבר על זה אולי בכל מיני הקשרים שונים, זה לא רק שפה, זה עדיין לא רק שפה, אבל הוא יושב יפה מאוד על התפר שבין האזור ההתנהגותי לאזור הסנסורי, לאזורים הסנסוריים. וגם החלוקה הזאת היא מאוד מאוד גסה, אבל היא עושה קצת סדר. ככל שאנחנו מתקדמים יותר רחוק לתוך הקורטיקס הפרונטלי, לתוך האומנה המצחית, אנחנו רואים, רואים אזורים שפחות ברורים לנו, שנקראים לפעמים high cortical areas או higher frontal higher brain functions וכל מיני דברים כאלה שאוהבים לייחס אותם לתהליכים הגבוהים של תכנון לטווח ארוך וכל הדברים המסובכים שקשורים כאילו לאינטליגנציה גבוהה, זה לא ממש ברור, כמו שאנחנו הולכים יותר רחוק, פחות ברור מה קורה כאן, כי באמת התהליכים האלה, כמו שאמרתם, משלבים תהליכי סייקל של זמן הרבה יותר ארוכים, אבל דבר אחד ברור שכל העונה המצחית שלנו, כל העונה הפרונטלית, התפתחה באופן מאוד מאוד דרמטי בגודל שלה באופן יחסי לשאר המוח אצל האדם. ואני חושב שזה קשור קשר הדוק לעובדה שאנחנו מתכננים לטווחים ארוכים של זמן, יותר מאשר כל יצור אחר. אז בגדול, כשאנחנו מדברים על תפיסה, מבחינתי אנחנו מדברים על איזה מעגל כזה של זרימת מידע חושי, כן, דרך כל אותם דברים שנקראים perception memory, שעוברים דרך הערוצים האלה, של ערוצי המידע, שאיפה אני אעבר עליהם בצורה יותר מדויקת, ערוצי המידע של האינפורמציה שעוברת דרך החושים, ואנחנו משתמשים במיד, קודם כל עושים לאיזשהו תהליך של סינון, כלומר ברור לגמרי שרוב המידע החושי, אולי לא ברור לכם כרגע, אבל זה יהיה לכם ברור, אני מקווה סוף ההרצאה, רוב המידע החושי הוא לא רלוונט. אנחנו חלק מאוד מאוד קטן ממה שאנחנו באמת קולטים וזקוקים לו. חלק מאוד חשוב ממה שעושה המוח עם המידע החושי, זה לסנן אותו ולהוציא ממנו את מה שבאמת חשוב. וזה תהליך גם לא פשוט, זה בדיוק התהליך שאנחנו רואים בתפיסה. להוציא את העיקר מהרבה מאוד תפל אומות שיש. מצד שני, שאנחנו, מה חשוב? כן, אז מה חשוב זה לא מה שנוח לי לזכור, או מה שנשמע יפה, או מה שנראה יפה, אלא לפחות לפי הצורה שבה אני ואחרים חושבים על זה, מה שמכתיב את מה שחשוב במידע התפיסתי שלנו, זה הצורך או התועלת שהמידע הזה מביא לנו בהתנהגות.
כמעט מובן מאליו. אז מה שחשוב זה מה שמועיל. מה זה מה שמועיל? זה אותם דברים שהידע עליהם יכול בסופו של דבר לתת איזשהו יתרון אבולוציוני. בסופו של דבר אנחנו כולנו מוגדרים כמעט על ידי צורים שנמצאים בתחרות אבולוציונית עם הסביבה ועם אחרים ועם צורים אחרים, בני אדם אחרים, קבוצות של יצורים אחרים, וכן הלאה. בסופו של דבר אני ארצה לסנן מהעבר את מה שבאמת מועיל. תהליך הסינון הזה באמת מאוד מעניין, זה גם מאוד לא פשוט, כי אנחנו לא בדיוק יודעים את העתיד, אבל הייתי רוצה לסנן מהעבר רק את מה שבאמת נותן לי מידע על העתיד. ולא סתם מידע על העתיד, אלא מידע על העתיד שיכול לעזור לי בשביל. זה רעיון די פשוט ודי טבעי. זאת אומרת שלצורך הפעולות המועילות בעתיד, אנחנו צריכים לעשות כל מיני דברים לגמרי לא פשוטים, כמו לתכנן סדרה של תנועות, כן? לתכנן דברים שאני רוצה לומר, לקבל החלטות, לאן ללכת, לאן לפנות, כן? בהנחה שאנחנו מתקבלים את ההחלטות האלה וכן הלאה וכן הלאה. בין היתר, אני רוצה להבין איך הדברים האלה יכולים להשפיע על מה שקורה שאנחנו שומעים מוזיקה, שהיא בסך הכל תופעה אבולוציונית מאוד משונה, אם הייתי חושב עליה לבדה, כן, מה פתאום שרצף של צלילים כזה או אחר ייצור אותי תחושות כל כך חזקות, מה באבולוציה שלנו גרם לנו ליהנות מצלילים, כן, זה לא נשמע על פניו כדבר מועיל, נכון? אבל אני אנסה לשכנע אתכם ש... הסיבה שאנחנו נהנים ממוזיקה היא לא בגלל שהאבולוציה גרמה לנו ליהנות ממוזיקה, אני חושב שהמוזיקה, לדעתי גם אמנויות אחרות, בצורה זו או אחרת, מנצלות מנגנונים ביולוגיים קיימים, שהתפתחו לצרכים אחרים לגמרי, ובין היתר הפכו אותם, כן, לגורם הנאה, בזכות מנגנון ביולוגי מאוד טבעי, שבלעדיו היינו יכולים בכלל לחיות, שזה הצורך לחזות את העתיד כדי להתנהג. אז בנושא הזאת אני רוצה קצת להחליף את הדיבור, כמו שאמרתי, לא צריך לשכנע אתכם, אני אקווה בשלב הזה, שבלי חיזוי של העתיד אנחנו בעצם לא יכולים להתקיים. תכף אתן לעובדה הזאת כמה טיפים יותר מדויקים, אבל אינטואיטיבית זה ברור לכל אחד שמה שקורה למשל במשחק שח, אם יש לי איזושהי יכולת לראות חצי מהלך קדימה באיזשהו רגע קריטי במשחק, אני יכול לנצח אותו, זה לא רק בשח, אנחנו באיזשהו מובן משחקים מול עתיד לא ידוע, לא רק במשחקים כמו שח וכדורסל ודברים כאלה, אלא גם כמו שאנחנו משקיעים בבורסה. אבל זה לא רק הבורסה, אם תחשבו על הבורסה כמשל לחיים בכלל. בעצם כל מה שאנחנו עושים, כל חיינו, זה מהמרים על העתיד. אנחנו באיזשהו מובן מנחשים מה יקרה, ומחלקים את היכולות שלנו, המשאבים שלנו, בצורה שתשתלם לנו באיזשהו מובן, אם משהו יקרה, מה שיקרה, זה מה שאנחנו חושבים. המשל הזה של הימורים או של בורסה הוא הרבה יותר עמוק לדעתי ממה שאנחנו בדרך כלל נוטים לחשוב. מקובל באמת לומר שאי אפשר לחזות בעתיד, נכון? זה נראה מאוד... אבל האמת היא שאין כמעט דבר לא נכון יותר. כלומר, במובן מסוים אנחנו חוזים את העתיד כל הזמן. אני בכל צעד שאני עושה, אני מניח שהרצפה פה והיא תחזיק לי את הרגל, ואם לא אני אהיה בצרות. או אני מניח שאתם תהיו פה בעוד 10 דקות גם כן, ואני בונה לקראת זה, וכן הלאה וכן הלאה. אז חיזוי העתיד רוב הזמן עובד מאוד יפה. למעשה הייתי אומר שאחד הדברים שבעלי חיים עושים ולמדו לעשות יותר ויותר טוב במהלך האבולוציה שלנו, זה לייצר סביבה שהיא יותר טוב ניתנת לחיזוי. כלומר, אנחנו בונים בתים כדי להגן על עצמנו מפני אי הוודאות של מזג האוויר. שמים בגדים בשביל לווסת את הטמפרטורה יותר טוב, אולי עוד כמה דברים. וכן הלאה, וכן הלאה. אנחנו מייצרים מצב שאני יכול לתכנן, וככל שהסביבה שלי יותר מאורגנת ומקבלת חיזוי יותר עמוק, אני יכול לעשות דברים יותר מסובכים. אם הסביבה הייתה לגמרי כאוטית, הייתי נמצא במצב שאני לא יכול לעשות כלום, כי כל דבר משתנה כל הזמן, ולכן באיזשהו מובן המושג של יציבות של העתיד זה דבר מרכזי ביכולת שלנו לעשות דברים. זה לא מפתיע שפיתחנו יכולות לגמרי לא טריוויאליות לחזות את העתיד. בואו נחזור רגע לשאלה של תפיסה גם, זה שכבר זה כבר ראיתי בהתחלה בשיעור הראשון, אני אדבר עליו קצת יותר היום. מה בעצם קורה בפלא הזה שמערכת החישה שלנו, לצורך העניין אנחנו מסתכלים על ראייה ואחר כך ננסה לראות מה אנחנו נגיד גם השמיעה, בראייה זה קצת יותר ברור באיזשהו מובן. יש לנו תמונה
שמורכבת מכתמים, אפורים או צבעונים, ולא משנה, עם פיקסלים כאלה שנוצרת בעצם על הרטינה שלנו, על הרשתית שלנו. והתמונה הזאת בעצם לא מכילה שום מידע. כלומר, אם אני אשאל, אראה את זה לאיזושהי מכונה, ללא שום נתונים נוספים, זה חסר. יש כאן מבנה, כן, אבל המבנה הזה לייצר ממנו את העצמים שנמצאים בתמונה, אני יודע, עץ, כלב, אדם, וכן הלאה, זה תהליך מאוד לא מובן מאליו ומאוד קשה חישובית. אנחנו נדבר קצת על זה, למה זה כל כך קשה חישובית, אבל אני מסביר שזה בעיה שמה שמדעים עכשיו קוראים NP שלמה, לנסות, אפילו אם אני יודע איך נראים עצמים, יש לי נניח ספרייה גדולה מאוד של אובייקטים שאני מכיר ויכול לראות אותם, לייצר אותם באופן מה שנקרא ג'נרטיבי, bottom up, כן, מהפיקסלים, אל הזהות של העצמים, זה בעיה קשה מאוד זמן החישובית. אבל זה מה שחשבנו שקורה בראייה, למען האמת, במשך עשרות שנים. הראשון שפחות או יותר תיאר את הסיפור הזה בצורה מסודרת, עם פרדיגמה שאפשר לך להתווכח איתה, היה דיוויד מאור, ב-1982, בספר המפורסם שלו על ראייה. שם הוא פחות או יותר אמר, יש איזה תהליך של סינון של פיצ'רס, כן, של תכוניות של התמונה, שעובר איזושהי קסקדה תפיסתית, תכף נדבר עליה עוד קצת, ובסופו של דבר אי שם למעלה, ב-V5, 6, 7, 8, נוצר הדבר המוזר הזה שאנחנו קוראים לו התפיסה המודעת והקונשס פרספט של עצם כמו כלב. וכמו שאני אומר, זאת הייתה הפרדיגמה השלטת, ונעשה, במקומות מסוימים עדיין הפרדיגמה השלטת על איך אנחנו רואים. שזה אומר שאיזשהו תהליך של פילטרים שאנחנו יכולים לחשוב עליו כהיררכיה של תאי עצבים, מין רשת שכבתית של שרשרת של פיד קורוורד נטוורק, כמו שאנחנו קוראים לזה, יוצרת יותר אובייקטים יותר ויותר גדולים, רגישה לעצמים יותר פחות או פחות מוקמים, בסופו של דבר, בדרך פלא, נוצרת התפיסה המודעת של כלים. עכשיו, היום אנחנו יודעים שזה לא יכול להיות נכון. יש שתי עדויות מאוד משכנעות העניין הזה. האחת באה, כמו שאמרתי, מתיאוריה של מדעי המחשב. מישהו פשוט עשה את החשבון. כמה זמן היה צריך, כמה פעולות היו דרושות כדי לייצר ראייה שהיא פיס פורוורד לגמרי. לוקחת את התמונה, מאבדת אותה שכבה-שכבה, בסופו של דבר מייצרת שם מספיק היפותזות, זה כל העצמים האפשריים. זה מה שנקרא בעיה קנונית של ראייה, והראשון שאני יודע שפרסם את הפרדיגמה הזאת כדבר בלתי אפשרי מבחינה חישובית היה ג'ון טוטוס, אני אזכיר אותו עוד פעם, והוא כבר ב-1990 כתב שהמודל הזה של דייוויד מאור לא יכול להיות נכון. ומה שהוא הציע זה איזשהו מודל קצת אחר, שאמר שאנחנו בעצם מסתכלים על התמונה top down ולא bottom up, כלומר לא מהפיקסלים, שזה מה שמגיע ל-V1, לאזור הראייתי הראשוני, אלא איזושהי תמונה גבוהה יותר. בעצם, הוא אמר, אם אני מסתכל על זה ברזולוציה מאוד נמוכה בהתחלה, זה משהו שרואה רק כתמים, אני עושה איזשהו ארגון ראשוני שכבר יוצר לי איזשהו ניחוש. לפני שבכלל ראיתי את הפרטים. יהיה לי כאן איזה כתם כהה, וכאן יהיה אולי כתם כהה אחר, ופה יהיה איזה כתם כהה, פה יהיה בהיר. חוץ, יש לי כל מיני פריור סטטיסטיקה, יש לי מידע, למשל, סיכוי גבוה שלמעלה יש שמיים ולמטה יש קרקע, וכל מיני דברים כאלה שאני רואה תמונות טבעיות. שיוצרים לי מראש העדפות לדברים שקורים. ורק אחר כך, בעזרת העדפות האלה, אני בעצם מנחש, או מתחיל לייצר השערות על מה שאני רואה. ואז אני יורד לפרטים הקטנים, ובעצם מוודא את השערות שלי. כלומר, אנחנו חושבים היום על perception, על תפיסה, בתור מנגנון שכל הזמן עובד בעצם bottom up, כלומר, מנחש בגדול את התמונה, את העצמים הגדולים, את הדברים העיקריים שאותם יחסית קל לחזור, או קל לנחש, ועליהם יש לי מנגנונים סטטיסטיים חכמים כאלו או אחרים, כל מיני שיטות בייסיאניות או דברים מהסוג הזה, לייצר השערות על מה סביר שאני אראה, ואחר כך אני פשוט בודק את השערות. עכשיו, אין לי מכם שלמדו קצת סטטיסטיקה, כמה כאלה יש פה שיודעים על בדיקת השערות למשל? אז זה כמעט כולם. אז בדיקת השערות, כמו שאתם יודעים, בדיקת השערות פשוטה, אני צריך להחליט אם זה A או לא A. ויש מחלה או אין מחלה, כן? כל מיני דברים נעשו לזה לכולם שום בדיקת השערות פשוטות, זאת השאלה הכי בסיסית בסטטיסטיקה. וכמו שאתם יודעים, אנחנו יודעים לעשות בדיקת השערות עם מעט מאוד ידע מאוד מאוד יעיל. כלומר, אם אני למשל צריך לבדוק את ההשערה, יש לי כלב, זה הראייה שלי, השערה הזאת מייצרת מיד שורה שלמה של קמטים על השדה, שאומרים עכשיו אני מצפה לראות מה מאפיין כלב.
פרווה, כזה גודל, כזה אף, כאלה אוזניים, כזה ציר וכן הלאה. אני עושה שורה מאוד קטנה יחסית למספר הפיקסלים של הכלב, של שאלות בינאריות כאלה. אני מקבל בסופו של דבר הכרעה, יש כלב מאוד מהר, בלי שבכלל ראיתי את רוב הפרטים של כלב. ברגע שאני יודע, יש כלב, אני ממשיך הלאה, כן? אני יכול להמשיך לשאול שאלות אחרות. העובדה שיש שם כלב מייצרת מבחינתי השערות חדשות, זה צריך לבדוק, כן? האם הוא כלב לבד, האם הכלב עוין או ידיד, האם יש אדם לידו, וכן הלאה וכן הלאה. אבל התפיסה שלי מתקדמת על ידי יצירת השערות, ובדיקה סטטיסטית של השערות באופן מאוד יעיל לזה. וזה דבר שהרבה הרבה יותר יעיל מבחינה חישובית. סביר מאוד להניח שאם זה הרבה יותר יעיל, זה הפתרון שהביולוגיה מצאה. שימו לב שזה אומר באופן מאוד עמוק שתפיסה חושית מונעת על ידי חיזוי. ואת הדבר הזה אנחנו נרצה להמשיך הלאה, כן, אז תמונה המפורסמת הזאת אני מאוד אוהב להראות. נהרג מנצף פה היום, זאת תמונה שהוכחה ממאמר פורסם עוד שלה, שלב של שאלה אופשן מהדוקטורט של מירה ב-2002. שהם אמרו בעצם, בלי לדעת על תוספוס כמעט כלום, הם עשו פשוט פסיכופיזיקה ובדקו את הזמן לתגובה, כן, בהבזק קטן של תמונה, ושמו לב שאנשים יודעים מאוד מהר להגיד אם היה למשל פנים או בית או עץ בשדה הראייה שלי, אבל אין להם שום מושג מה היה הצבע של הפיקסל בצד ימין, או כל מיני פרטים קטנים שלכאורה הם היו צריכים לראות אותם ולקלוט אותם אם היו רואים בוטם אפ, אבל הם לא רואים אותם, הם רואים אותם רק אחר כך, רואים אותם מאוד מאוחר. מה שמחזק מאוד את התזה הזאת שהם קראו לה ריברס היררכי, שאומר בעצם אתה קודם מנחש ואחר כך בודק. תהליך הולך מלמעלה למטה, השאלה החשובה מבחינתי זה מהו אותו מנגנון שמייצר את ההשערות. איך אנחנו חוזים? אם אתם חושבים שכן, אז תמונה הזאת גם כן כבר הראיתי לכם, נכון? כן. נדלג עליה, כן, אבל אני רק אזכיר דבר אחד מאוד חשוב. התמונה הזאת, שתי התמונות, לא חשוב כרגע, הן תמונות שמהפרטים מאוד מאוד קשה לנו להבין מה קורה. ואנשים שלא, אין להם מה שנקרא תפיסת גשטלט טובה, זאת אומרת, שהם מסוגלים לעשות את הבוטם, את הטופ דאון הזה, שהם יכולים לראות את התמונה כולה, ורק אחר כך לתוך את הפרטים, הפרטים מבלבלים אותם. עכשיו, התמונה הזאת לוקח הרבה זמן לרוב האנשים, עד שפתאום נוצר פה משהו ש... דוגמה קלאסית, מה שאנחנו קוראים גשטלט, והגשטלט הזה, הגשטלט הראייתי הזה, בסופו של דבר מסביר לנו את הפרטים, מארגן אותם וגם הופך אותם ללא רלוונטיים. הרבה פחות חשוב לי מה בדיוק הצבע של הכתמים פה או הכתמים שם, אם אני רואה את השלם. אחת השאלות המעניינות אותנו כרגע, כבר דיברנו על זה כאן, והסברנו על זה כאן, זה מה האנלוג לגשטלט מוזיקלי או לגשטלט שמיעתי. מה הופך, אלי אמרת בצורה מאוד יפה, מה הופך את הצלילים למוזיקה? או מה הופך את הפרטים הקטנים שברזולוציה של מילי שנייה, של... עשרות מילי שניות של צלילים בודדים למשהו שגורם לנו לחוויה המפלאה הזאת שאני מקווה שכל מי שנמצא פה מכיר את זה. דרך אגב, מסתבר שהתפיסת הגשטלט היא לא דבר מובן מאליו בכלל, זה יש למשל לקויי למידה מסוימים שיש להם בעיה מאוד קשה עם גשטלט, כלומר שהם רואים פרטים ולא מצליחים לייצר את השלם בקלות, וחוויה שבדרך כלל מייחסים אותה להמיספירה הימנית בצדק או שלא בצדק, אבל זה ליקוי למידה מאוד ידוע שנקרא Non-Verbal Learning Disability, שמייחסים אותו לליקוי במסירה הימנית, שהדבר הכי מאפיין בו זה שבדרך כלל אנשים שיש להם זיכרון נהדר לפרטים, ונורא קשה להם לספוס את השלם, וחלק מהם קשה במיוחד לעשות את זה באופן אודיטורי. גשטלט אודיטורי זה כבר מסתורית, אני אפילו לא בטוח שהמושג הזה קיים בספרות, אבל ככה נוח לי לקרוא לזה. אני חושב שמה שקשור לתפיסה המוזיקלית קשור מאוד הדוק ליכולת לארגן את הצלילים למשהו יותר מהצלילים הבודדים. עכשיו אנחנו יודעים שמערכת השמיעה, אלי הראה פה את התמונה הזאת, גם לה יש היררכיה, היררכיה מבנית מאוד מעניינת, שמתחילה באותו, בקוקליה, כן, באותו פירוק ספקטרלי, פחות או יותר לתדרים, לסינוסים וקוסינוסים כאלה, ומשם יש תהליך מאוד מסתורי שאנשים פועלים מבלים את חייהם ולהבין אותו, של תחנות שאנחנו יודעים לזהות אותן באופן מאוד ברור, תחנות עצביות שבכל אחד מהם יש ייצוג אחר של צליל. כן, אז למשל בתחנה הראשונה אחרי הקוקליה יש איזה גרעין שנקרא קוקליה נוקליוס, שנמצא ממש ליד האוזן אחרי עצב השמיעה, ששם המיפוי הוא עדיין טונוטופי, כלומר עדיין צלילים עוברים לפי התדרים שלהם. זה משהו מאוד דומה ל-V1 בקורטקס הראייתי, שם הרטינה עוברת פחות או יותר
ריפוי גיאומטרי מדויק. אבל בדיוק כמו שבאזור הראייתי, שאנחנו מסתכלים מאוד גבוה, הפרטים, איפה זה בדיוק היה בתמונה, נעלמים ונוצר איזשהו ייצוג של העצמים, אנחנו מאמינים לפחות שגם בקסקדה השמיעתית הזאת, שהיא מאוד מסובכת, היא הרבה יותר מסובכת מהאזור הראייתי, מה שקורה שאנחנו מגיעים לקורטקס השמיעתי, ל-A1, כבר עבר איזה 6-7 תחנות בדרך, ועם כל מיני הצלבות של שני היצעי המספרות, ושם יש ייצוג שהוא, אם אנחנו רוצים להקביל אותו לייצוג הראייתי, אז זה V6 או 7, זה משהו מאוד גבוה. ורק אחר כך מתחילה אותה דיפרנציאציה שאנחנו קוראים לה הבנה של בין אם זה שפה או מוזיקה והפרדות מסוגות. ואלי חוקר כבר שנים את הייצוג של הצלילים ב-A1, בקורטקס האודיטורי הראשוני. זה המון זמן היה באמת חידה, ואולי עדיין חידה, למרות שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים קצת יותר מה קורה שם. אז ברור שיש איזושהי תופעה של סינון, כן, שאנחנו קוראים לסינון התפיסתי, וכמו שאלי ומירב כבר לפני 10 שנים כמעט הבינו, או יש לתמונה הזאת של הריברס היררכי, כן, ההיררכיה התפיסתית ההפוכה, מקבילה אודיטורית, ולמעשה כשאנחנו חושבים עליה היא הרבה יותר מובהקת, הרבה יותר חזקה מאשר בתפיסה הראייתית. כן, אנחנו לא מנתחים את הצליל האקוסטי ברמה של מילי שנייה כשאנחנו שומעים מילה למשל. אם היינו עושים את זה, היה נשרף לנו ה-CPU פה מזמן. כמות העבודה החישובית שנדרשת כדי לעשות דבר כזה, אפילו במחשב, היא בלתי סבירה לחלוטין. אנחנו עושים משהו בדיוק הפוך, ואנחנו היום מחכים את התהליך הזה באופן מאוד מאוד ברור בכל מנגנוני הזיהוי דיבור אוטומטי למשל, כן, זה חלק מהם עובדים היום כבר לגמרי לא רע. יש להם מבנה שהוא מה שאנחנו קוראים לו מודל שפה לפעמים, או מודל גבוה יותר של הצלילים, שקודם מנחש בעצם את המילים, נותן לנו חיזוי על איזה מילים הולכות לבוא, ורק אחרי שאני אומר, בקונטקסט הזה צריך להיות ה-day או bay או משהו כזה, יש לי תהליך שחוזר חזרה לרמת המילי שנייה בצליל. איך בדיוק עושה את זה, זה לא דבר שמוגן ומוגן לנו, אבל ברור שמשהו כזה קורה, זה ברור שזה קורה במערכות זיהוי דיבור אוטומטי, כלומר אנחנו קודם מנחשים את המילה, ואז עושים את הניתוח הסטטיסטי של הפרטים של המילה, בעזרת כל מיני מודלים סטטיסטיים מחוכמים כאלה או אחרים, מודלים מרקובי, חבריים, כל מיני דברים כאלה, ובסופו של דבר מתמקדים באזורים המעניינים, במקרה הזה זה אומר שמקום כמו שאני מהכלב, הייתי צריך לדעת רק אם יש אף אוזניים וזנב, או אני צריך לדעת אם זה BOD, באונסט, שזה אזור מאוד ממוקם בצליל, זאת אומרת מה היה ה-voice onset time של הוואל שם, זאת אומרת דבר מאוד פשוט, ורק זה בעצם מכריע לי את המילה, אחרי שאני יודע את המילה הזאת אני מנחש את המילה הבאה, ובודק עליה רק את הפרטים, ושוב תהליך התפיסה השמיעתית שלי הוא תהליך של חיזוי, ובדיקה, חיזוי ובדיקה, שוב ושוב היא לא אוהבת זה לאן ארוך יותר יעיל, לאן ארוך יותר טוב. למי שלא מאמין שאתם מנחשים את השפה, חשוב מה קורה כשאנחנו שומעים שפה לא מוכרת, אין לנו נעשה שום מושג מה נאמר שאנחנו לא מבינים כלום, אנחנו אפילו לא מסוגלים לחלק את המילים כמו שאתה יודעת. תהליך של הבנת תפיסת המילים מבוסס על ידיעת השפה ועל המודל הגבוה יותר. וברור שזה לא רק ברמת המילים, זה קורה ברמת המשפטים, זה קורה ברמת הרעיונות, אתם למעשה מנחשים די טוב מה שאני הולך לומר, חלק מכם כבר שמע את זה המון פעמים, זה חוכמה, אבל או שאתם מנחשים די טוב, אתם כמעט ישנים כבר, כי אתם בעצם רק צריכים לבדוק מדי פעם שאני עדיין על איך שהייתם אמור להיות, כן? מחפשים את ההפתעות. וזה הרבה יותר יעיל כמובן. אני תמיד אומר את זה שאני קורא מאמר מדעי, אני עושה בדיוק אותו דבר, אני קורא את הכותרת, קורא את האבסטרקט, ואחר כך קורא את הרפרנסס, ובשלב הזה יש לי מושג מאוד מאוד ברור מה המאמר אומר, ומה שאני הולך לעשות עכשיו, זה פשוט לבדוק אם הוא עושה את מה שאני מצפה, ולגלות איפה הוא לא עושה את מה שציפיתי. נסו לקרוא ככה מאמר, תראו שזה לוקח הרבה פחות זמן. נכון שזה גם פה ושם פספסים, כן? אבל אם עושים את זה מספיק פעמים, רק ככה קוראים. דרך אגב, הקריאה האקטיבית הזאת, הקריאה שמפריחה אותנו לחשוב מה יש שם ולבדוק שזה באמת, באמת שם, היא גם קריאה הרבה יותר יעילה מבחינת הטמעה של החומר, וגם יותר יעילה מבחינת יצירה של רעיונות חדשים. כלומר, זו קריאה הרבה יותר יצירתית. אם לא עצמו לעשות את זה. כל זה מאמרים מדעיים. אוקיי, אז הנה שקף חדש. אנחנו לקחנו את ההרמונות היפות ששמענו עליהן בצורה כל כך מוצלחת מינורי בשבוע שעבר, ואני יכולתי, ואנחנו עושים דברים כאלה, או מנסים לפחות לעשות דברים כאלה, בעזרת קבוצה ששותפים לכמה אנשים שיושבים פה,
כולל קבוצה של אנשים שלא יושבים פה באוניברסיטת תל אביב, בעיקר ערן פסטרנק ושותפיו, שדרך אגב לקח את הקורס הזה לפני שנתיים וחלק גדול מהמחקר והתפתח בעקבותיו, ואנחנו מאוד ממליצים לנסות לעשות דברים כאלה הלאה. ואותנו מעניין אותם דברים שדיברתם עליהם, או שנורי דיבר עליהם לפי דיוק, בשבוע שעבר, היה שם איזה משהו מאוד מוזר שאקורדים מסוימים ברצף מסוים יצרו ציפיות, יצרו מתח ויצרו, רצינו שיבוא משהו אחר והיה לנו נוח יותר או פחות שהם יגיעו הדברים האלה. וכן, כל העסק הזה אפשר, אני לא יודע מתי מה שראיתם את מעגל הקווינטות בשבוע שעבר, אבל אפשר גם לעשות איזה מין גרמטריזציה של הקשרים האלה בין האקורדים. אנחנו אולי נחזור על זה בהרצאה הבאה קצת. אני יכול לדבר על מהלכים כאלה, כן, אקורדים סמוכים הם צפויים, כן, לדעת ג'י וסי נגיד, הם הטוניקה והדומיננטה של דו מז'ור, שמבחינתי יוצרים את המתח מאוד מסוים הזה, ומאז שאני מסתכל מאוד רחוק, אז אני לא אסתבך פה את המדעים הפסיכולוגיים, אבל אנחנו יוצרים ציפיות, תחושת דיסוננס וכל מיני דברים מוזרים כאלה. אז המעגל הזה נותן איזושהי מטריקה לוקלית לקרבה של אקורד, שכמובן רק חלק מאוד מאוד קטן מהסיפור, משום שברור שהתהליך של המוזיקה הוא הרבה יותר מורכב מרק הזוגות של האקורד. יש כאן איזו היררכיה תפיסתית, ומה שהיה מעניין אותנו זה באמת לייצר איזושהי תובנה של הגשטלט האודיטורי הזה, כן, איך האקורדים מתארגנים לקבוצות של צפויים שהן פגיעות לנו יותר ונוחות לנו יותר, איך הן יוצאות מתח וציפיות לגבי מה שקורה אחר כך. כן, אז אני רק אתן לכם דוגמה, אני לא, המחקר הזה הפוך להיות גמור ושלם, אבל בכל זאת, מושג מה אנחנו מתכוונים, אז אנחנו יכולים לייצר לייצר נניח אז זה כאילו רצף עם סיום צפוי או סביר שהיינו רוצים להגדיר אותו כנוח לנו יותר או מפתיע פחות, דבר שלא גורם לנו תחושה קשה מדי שם שאני את זה, ואני מבין לעשות כל מיני דברים אחרים, אני חושב שאני הולך למשהו כזה שזה משהו קטסטרופה. כל רצף של אקורדים, כולם תקינים של עצמם, אבל בואו לכם שמשהו לא מסתדר כאן. ואחד הדברים שאנחנו מנסים באופן מאוד מאוד גס, אני חייב להגיד, ומאוד מתסכל מבחינתי, כמה מעט וכמה קשה למדוד את הדברים האלה, אנחנו רוצים לחפש במוח ייצוג להפתעה או לאי הנוחות ההרמונית הזו. כן, אפשר לעשות דברים הרבה יותר עדינים, כן, כמו למשל ההבדל בין הראשון לשני. שהרגשתי תחושה קצת אחרת, קצת פחות, פחות מסופקת או וכן הלאה. אז ערן בנה פה יותר או פחות מנוחות, וניסינו לראות איפה בסופו של דבר רואים את זה. בהנחה שבאמת אנחנו צריכים שהמוח האודיטורי באיזושהי תורה אמר, אז איפה בכלל המוח מגיב להפתעות? יש שאלה מאוד מעניינת, ואנחנו באמת מסתכלים על אותה קליפת מוח שהסתכלנו קודם, כי אנחנו באמת יודעים להסתכל כמעט על קליפת המוח, למרות שזה לא נכון, בעצם הרי אפשר גם לראות, רואים גם פעילויות באזורים אחרים, יש למשל פעילות באמיגדלה, כן, אותו אזור שאחראי לפחד, או לרגשות חזקים, כתוצאה מצלילים שלא נוחים, אנחנו רואים את זה שם, אזור שאוהב הפתעות מסוג מסוים. אבל יש אזורים מאוד ברורים בקורטקס, וחלק מהם, חלק חשוב מהם מתרכז באזורים האלה שאני רק מבקשים אני להסביר לכם מה זה STG ואינסולה ו-IFG, אבל בעיקרון יש אזורים פה שקשורים מאוד חזק לאותו אזור ברוקה שהזכרתי קודם, שבהם באמת אנחנו רואים פעילות, וזה סוג הדברים שערן מנתח, ואני שוב לא אדבר על זה משתי סיבות, א', אני לא יודע מספיק, וב', זה מאוד לא קונקלוסיב, אבל בעיקרון אנחנו רואים אזורים שמגיבים יפה לצפוי, ואזורים שמגיבים יפה למפתיע. כלומר, בתוך הקונטקסט של מוזיקה מערבית, שאלה מאוד טובה. נכון. זו שאלה מצוינת, ששאלו אותה בשבוע שעבר, אם תחושת הסיפוק ההרמוניה הזאת היא תרבותית, או היא מולדת, או היא משמיע את זה לאנשים שלא למדו אף פעם מוזיקה מערבית, או מתוך העניין לחתול
עיגולים ופקדות, זה בדיוק מה שאני עושה. אז האם אני מצפה לאותו סוג של תפיסה הרמונית שלמדנו ב-200 שנים האחרונות במוזיקה המערבית? שאלה מעניינת. זה לא 100% ברור שלא. אבל מוזיקולוגים כבר יודעים לכם ש... מאוד קשה למצוא היום אנשים שלא שומעים. כן. גם יש חתולים שם מוזיקה המערבית, לא? אני לא יודע, יכול להיות שכן, יש דיסוננסים פיזיקליים. השאלה מה הדברים שהם משותפים תרבותית או עקרונית לכל בני אדם, ומה לא משותף תרבותית, שאלה מאוד צמוכה. אין לי תשובה מוחצת כך או ככה. לגבי ארמון, יש לי מיוחד נושא שאנשים חקרו אותו, רואים שעושים נושאים קוגניטיביים, רואים ש... קודם כל אנשים מתרבויות אחרות שיש להם היכרות, שנגיד שיש להם חשופים יותר למוזיקה הודית מאשר למוזיקה מערבית, עדיין מסוגלים לקומן זה לדעתה שהם מפרחבים, עדיין מסוגלים להראות שהם מפענחים חלק בסיסים, חלק יסודים מהשפה שדיברנו עליה בשיעור שעבר, ומה שיצא לי מדבר. זאת אומרת, עדיין מסוגלים לפענח. השאלה אם הם עושים את זה בגלל שהם זוהמו על ידי המוזיקה המערבית איכשהו במהלך חייהם, או שבכל זאת מדובר על יכולות בסיסיות טבעיות. אז אני לא חושב שיש תשובה מוחצת. אין תשובה, אבל לפחות יש לנו עכשיו דרך לנסות לענות את זה. כלומר, זו שאלה שהפילוסופים, אולי רבים אחרים התפתחו על זה המון שנים, בלי יכולת להכריע, אני חושב שסוג כזה של ניסויים, זאת אומרת, עצם היכולת שלנו להסתכל ולמדוד פעילויות במוח, כתגובה לצלילים, יש כאן בעיות נורא קשות, כי למשל הרזולוציה הטמפורלית של העניין הזה, כלומר, אני מסוגל לעשות דברים שהרזולוציה היא בערך 3 שניות. ב3 שניות במוזיקה קורים המון דברים. אז אני צריך באמת לייצר את הרצפים האלה ששמעתם קודם, שהמטרה שלהם לייצר סך כל הפתעה ממוצעת, או מה שזה לא יהיה מכל הסיטמנט, כאשר הנחת העבודה פה זה שהסיום הוא בדרך כלל דבר שקובע את רוב התחושה שלהם של ההפתעה, אבל בכלל לא ברור. יש דברים באמצע שמשפיעים. אנחנו היינו, הייתי שמח בתור אדם שלא עושה ניסויים בעצמו, למערכת עם רזולוציה לא רק מרחבית, אלא בעיקר טמפורלית הרבה יותר טובה, ויש דברים כאלה, כן, למשל MEG, ו-EG למשל רואים הרבה פחות, אז אין מה לעשות. טוב, אני לא, אז אני אעזור, אני רק רוצה לתת לכם תחושה לאן אנחנו היינו רוצים ללכת. זאת אומרת, אני הייתי רוצה להרחיב את אותו ניסוי שאלי כבר קצת סיפר עליו, של מדידת הפתעה, או מדידות, אני לא יודע את זה. בקורטקס האודיטורי, עוד לא יש לי לדבר על זה פה, אני אדבר על זה קצת. נרחיב אותו לניסויים בבני אדם ולמוזיקה אמיתית, כלומר, זה מסוג הדברים שבהחלט נורא מעניין אותנו לעשות. טוב, אז אני שם פה חיץ ועובר על הפרק הבא. איך אנחנו מודדים הפתעה? כלומר, נתתי לכם, אני אקווה מספיק מוטיבציה לנסות להבין שהייתי רוצה באיזושהי צורה יותר כמותית להגיד זה מפתיע, זה לא מפתיע, ישירות מתוך האות עצמו, מתוך האות האקוסטי עצמו, או מתוך הטקסט, או מתוך התמונה, או מתוך הסרט, או סתם בחוויות ביום יום שלנו, כן. אם באמת העניין הזה של הפתעות ושל חיזוי של העתיד זה דבר כל כך מרכזי, בשביל לבנות מודל תיאורטי של דברים כאלה, אני חייב בתור התחלה כמתים. כן, גם זה קצת להגיד יותר מדי פעמים בשבוע האחרון, אבל בקורסים אחרים. אז אני אנסה לשכנע אתכם שיש בעצם רק מדד אחד טוב להפתעה. זה כבר יכול להיות שנוי במחלוקת על כמה כאן. אבל אנחנו, אני לפחות, נשען באופן מאוד, מאוד עמוק ויסודי על עבודה של אדם אחד, שנקרא קלוד שנון, שהוא, מי לא שמע עליו אף פעם? אז לא שמע אותי מספיק טובים. אבל כשאמרתי קודם את המילה מידע, כן, כמה פעמים, והמילה מידע היא באמת, או אינפורמציה, כן, בלעד, information, המילה הזאת היא מילה טעונה, כי היא הייתה קיימת מזה עידן ועידנים, כולם ידעו מה זה מידע, כן,
אבל באופן אינטואיטיבי, הרבה גדלים אחרים שהיו לנו בשפה, שעם השנים קיבלו משמעות הרבה יותר מדויקת, כמו למשל כוח, למשל אנרגיה, אנרגיה זה עדיין מילה שמשתמשים בה בצורה פחות מדויקת, אבל יש לנו מושגים שלמדנו להבין אותם באיזשהו מעין יותר עמוק מתוך מה שנקרא פרספרינסיפל, מציבלים יותר יסודיים, וצורה שלנו גם לכמת אותם ולמדוד אותם. חלק גדול מההתקדמות של המדע זה ביכולת להעביר מושגים אינטואיטיביים רכים כאלה למושגים מדויקים. ואז כמובן אנחנו מפסידים גם משהו, חלק מהעמימות הקונסטרוקטיבית הזאת נעלמת, אבל קצת ככה גם לעשות כמתים מדויקים של עובדות ושל לעשות פרדיקציות, לעשות לקבל קשרים מתמטיים ביניהם וכן הלאה וכן הלאה. כל מי שמלמד איזשהו מדע מדויק בחייו יודע על מה אני מדבר, פחות או יותר. עכשיו, המושג הזה של מידע עד בערך 1930 היה בערך באותו סטטוס כמו המושג של מודעות. כלומר, משהו שכל אחד יודע מהו, אף אחד לא יודע להגדיר אותו. כלומר, זה סוג הדברים שזה לא במקרה גם מילים די דומות, אבל בעברית פחות. דרך כלל בעברית יש המון דברים נורא מעניינים בצורה שבה דמיון במילים נוצר, אבל שלא ברור כאילו יש שם איזה ידע נסתר ברקע, אבל המודעות עדיין לא הוגדר לנו כמו שצריך. מאוד מקווה שנצליח לעשות את זה בקרוב, אבל מידע, בעיקר הודות לאותה עבודה של שנון, הוא פשוט הלך ואמר, אוקיי, למה, אם הייתי רוצה למדוד מידע, מה היה צריך להיות המדד הנכון? ואחד הדברים שהוא הגיע להם, בסופו של דבר, די מהר אפילו, זה שמידע קשור איכשהו לתשובות לשאלות. כלומר, אני מקבל מידע שאני שואל משהו ואתם עונים לי. ואם אני ידעתי מראש את התשובה על השאלה, אז מן הסתם התשובה לא עזרה לי במיוחד. אז מה עם השאלות הכי פשוטות שאני יכול לשאול? שאלות מה שנקרא בינאריות, השאלות כן לא, נכון? השאלות הכי פשוטות שאני יכול לשאול הן שאלות בינאריות, ואז הוא די מהר הגיע בעצם לתובנה שאם אני רוצה להגיד כמה מידע אני מקבל מכם נניח בסדרת השאלות הבאות, יכול לשאול אתכם, אני יודע, איפה נולדתם ומה למדתם ושורה שלמה של דברים שהסיפור שם יכול להיות ארוך, אבל בסופו של דבר שני דברים ששנון הבין באופן די עמוק, שבסופו של דבר אני יכול כל סדרה של שאלות שיש לה תשובות מעניינות להפוך לסדרה של שאלות כן לא, נכון? זה אולי לא לגמרי מובן לכם היום, אבל אלה שקצת חשבו על זה, אני תמיד יכול להפריד את השאלות, למשל איך אני מגיע הביתה, אז איך אני מגיע הביתה מפה, אני יכול לשאול, בסוף ממש אתם תגידו לי, זה צא מהדלת, פנה שמאלה, לסת המעלית, תרד בקומה 4, תצא החוצה וכן הלאה. אבל אתם יכולים גם לעשות את זה על ידי שורה של שאלות בינאריות. כלומר, תלך עד שתקע בקיר ואת תפנה שמאלה. או אני יודע, בכל מקום שיש לך מקום של איזושהי דילמה, אני יכול תמיד להפוך את הדילמה הזאת לדילמה של כן ולא. זה גם לא ברור. מי שזה לא ברור לו שיחשוב על הצמתים בכבישים, גם שהיו לנו פעם צמתים עם 4 או 5 או 6 או 6 פניות אפשריות, אז דאגו לשים שם כיכר שהופכת את הכל לבינאר. באיזשהו מובן, אני יודע שעוד צריך להמשיך עכשיו או לפנות. בסופו של דבר, הכלל הפשוט הזה שעוזר לי לפשט את הצמתים, עוזר לי לפשט כל דבר בכם. ואז אני יכול לשאול בעצם כמה מידע, האם יש איזה גודל שהוא באיזשהו מה לא תלוי בשאלון, תלוי רק בכמות המידע. לא תלוי באיזה שאלות שאלתי. והתובנה ששנון הגיע אליה, ושוב, היא עמוקה במובן הזה שהיא מבוססת על מתמטיקה שאני יכול להוכיח ולסגור עד הסוף, זה שמספר המינימלי של השאלות הבינאריות שאני יכול לשאול כדי לברר את המידע שחסר לי הוא גודל טוב. במובן הזה שהוא לא תלוי באיך בדיוק שאלתי את השאלות, ולא גם איזה שאלות. אבל לא רק שאני צריך לשאול שאלות טובות במובן הזה, שמראש שתי התשובות כן ולא, תהיינה כמה שיותר קרובות למה? לחצי חצי, נכון? להסתברות שווה. כלומר, שאלה טובה מבחינתי, זו שאלה שעליה התשובה היא ככל האפשר לא ידועה מראש. הדוגמה הקלאסית שאני תמיד מביא, ואני מתנצל שאתם שמעו את זה מני 100 פעמים, נניח שאני צורג אתכם את המשחק של מה שקוראים 20 questions, אתם תבחרו מספר בין 1 ל-100, בחרתם, עכשיו אני צריך לנחש אותו בעזרת שאלות בינאריות. מה הייתי עושה?
אז אם אני לא נורא חכם, הייתי שואל למשל, האם המספר הוא 17? רגע, זה לא אחד למאה, זה הרבה יותר. כי אחד מבין את 17. אבל אם נניח שזה היה באמת אקראי, אז הסיכוי שאני אקבל תשובה כן, היא כמה? אחד למאה. ב-99% אני יודע מראש את התשובה. זה לא ממש שאלה אינטליגנטית. מה הייתה שאלה טובה? שאלה טובה, שאלה שבאיזשהו מה תחצה לי את מרחב האפשרויות לשניים, נכון? ככל האפשר. למשל, האם זה זוגי? שאלה מצוינת. אם אמרתם לי כן, ישר זרקתי חצי מהמספרים אחרים. מה תהיה השאלה הטובה הבאה? טוב, אני אעשה שכאן את הקופי להסתבך, האם אתם הולכים על זוגי ואילך, אבל אם תשאלו שאלה טובה, כמו האם זה גדול מ-50, אחר כך אני עובד מה שנקרא שיטת החצייה, אמרתם לי כן, אז אני אומר, האם זה גדול ל-75, וכן הלאה. ברור שבשיטה הזאת אני תמיד שואל שאלות שהן קרוב מאוד לאופטימליות במובן של התשובות הן תשובות הסתברות. תפסקו את הכלל הזה. אני יכול בסופו של דבר להגיד כמה מידע היה חסר לי מראש, בעזרת ההגדרה המאוד פשוטה הזאת, המספר המינימלי של שאלות כן-לא שאני צריך לשאול כדי לברר אותן. מסתבר שלשאול שאלות קשור קשר הדוק לבנייה של עצים, שאלות בינאריות כאלה. אני יכול לחשוב על שאלות בינאריות, למשל אני יודע שאתם בחרתם לא אחד מתוך 20, אלא אחד מתוך 4 אותיות A, B, C ו-D. באופן עקרוני, יכולתי לבנות עץ כזה של שאלות. למשל, במקרה הזה העץ שמוצג פה הוא עץ לא כך מאוזן, נכון? למשל, השאלה הראשונה שלי פה היא, האם זה A? נכון? אם אתם אומרים לי 0 או סוף העניין כן, אז גמרתי, מצאתי את המספר. אומרים לי לא, אני אשאל שאלה הבאה, האם זה D? אם אתם אומרים לי לא, אז אני אלך לשאול עוד שאלה, האם זה B וכן הלאה. כלומר, משהו פה בשלוש שאלות מקסימום, אני מוצא את המספר בקלות, נכון? עכשיו, ברור לכם שהעץ הספציפי הזה, כן, לזה קוראים לפעמים שאלון כזה, כן, אוסף של שאלות בינאריות שחוזרות אחת אחרי השנייה, אנחנו קוראים לזה קוד. למה זה קוד? כי אם אתם חושבים על זה, לכל אחת מארבע האותיות האלה מותאמת עכשיו סדרה של תשובות. למשל, האות A מקודדת על ידי 0, האות B מקודדת על ידי 1, 0, 0, וכן הלאה. אז בעצם סדרת התשובות שקיבלתי נותנת לי ייצוג, והייצוג הזה הוא חד-חד ערכי, ובאיזשהו מובן ניתן לפענוח. כלומר, עכשיו תתנו לי את הקוד, כלומר תתנו לי סדרה של הפסים ואחדים, ואני אוכל לפסק אותו בעזרת העץ באופן יחיד. זו תכונה מאוד מאוד חשובה של קוד. וזה בעצם מה שעניין את שנון. עכשיו השאלה קצת אחרת מהשאלה שאני שאלתי קודם כמה מידע אני צריך לחשוף, הוא שאלה שאלה שקשורה לייצוג של מידע, אתה מדבר גם על זה, אבל באופן עקרוני עץ כזה, אתם רואים לשאול עליו כשאלון. מתי השאלון הזה היה דרך אגב אופטימלי? כלומר, השאלון הזה היה השאלון הכי טוב שאני יכול לעשות לארבעת האותיות האלה. שלמשל, הסיכוי של A, מה צריך להיות שזה יהיה אופטימלי? כלומר, שהסיכוי שלי לאפס בשאלה הראשונה יהיה כמה? חצי. אם ההסתברות של האותיות פה היא חצי ל-A, רבע ל-D, שמינית ל-B ושמינית ל-C, תחשבו על זה רגע, במקרה הזה כל השאלות שלי תהיינה שאלות טובות מאוד. כלומר, יש איזשהו קשר הדוק בין הפילוג של האותיות לבין אורך הקוד שלהם. אם אני שואל שאלות אופטימליות. מה שעשיתי עכשיו בעשר הדקות האחרונות זה 3.5 שיעורים בתורת האינפורמציה, אבל בעצם הגדרתי לכם שני מושגים מאוד חשובים. האחד זה שכל דבר אני יכול למדוד מורכבות של מידע בעזרת תשובות לשאלות כן לא. הדבר השני זה שאני יכול בעזרת הבנה של הדאטה שלי, כלומר קבלת תשובה של ההסתברויות, לקודד אותם בצורה היעילה ביותר. תשימו לב שאם אני קידדתי את זה בצורה היעילה, קורה עוד משהו מאוד מעניין. כשאמרתי שכל התשובות הן בעצם הסיכוי שלהם להיות 0 או 1 או חצי חצי, זה אומר שאחרי שקידדתי מידע שנניח בנוי מהרבה אותיות כאלה, איך תראה סדרת התשובות? כמו מה? טוב, אני אולי מכוון קצת שם. תראה כמו סדרה אקראית של בי. סדרה אקראית לגמרי. כלומר, אם אני באמת מקבל מידע שבא מאותיות A, B, C, D, ש-I-I-D, חוץ מזה, אבל זאת אומרת, הן בלתי תלויות בהתפלגות שלהן, אבל זה היה תמיד חצי מהסתברות, זה הסתברות שמינית, זה הסתברות שמינית, זה הסתברות רבע. רצף ארוך כזה של אותיות, שאני אהפוך אותו לתשובות לשאלות,
נקבל ביטים שנראים לגמרי אקראיים, כי הסיכוי לכל ביט בכל שלב הוא בדיוק חצי להיות 0 או חצי להיות 1. אז איזושהי תובנה מאוד מעניינת. מה שאני יכול לראות לכם וזה אני לא אעשה עכשיו, שזה גם הייצוג הקצר ביותר האפשרי במספר של ביטים של סדרה ארוכה של סימנים. כלומר, יש קשר מאוד מאוד הדוק בין הורדת מידע, כן, לבין דבר אחר שאנחנו קוראים לו דחיסה של מידע. כלומר, ייצוג קצר של מידע. ככל שאני מקבל, בעצם אפשר להגיד שהמידע שיש לי באיזושהי תופעה בטבע, או באיזשהו תהליך שאני לא מבין אותו מראש, במובן הזה של שנון, זה בדיוק המספר הקצר ביותר של שאלות בינאריות שאני צריך לשאול כדי לגלות אותו, במוצע לפחות, באיזשהו מובן, וגם האורך הקצר ביותר של התיאור שלו. שני הדברים האלה הם פחות יותר אקוויוולנטיים באיזשהו מובן אסימפטוטי שאני לא מדבר עליו עכשיו. אם אני יודע לתאר את התיאור קצר, הוא פשוט, אם אני לא יודע לתאר את התיאור קצר, הוא מורכב. המדד הזה של מורכבות כאורך התיאור או כמספר שאלות הקצר ביותר זה דבר שילווה אותנו מכאן ואילך. נזכור את זה. אוקיי, אז זה שנון וזה למדתי יותר משהו על קודים ועל דחיסה. אז שנון בעצם בנה תורה הרבה יותר מעניינת. אני לא קורא את השקף הזה, אבל כמעט שרציתי משהו שקשור למוזיקה ואני צריך לעשות הפסקה בכל מקרה, נכון? אז אני... שנון אמר לנו תורה שנקראת תורת האינפורמציה של שנון, או תורת המידע של שנון, אומרת לנו קצת יותר מה שאמרתי לכם עכשיו, כלומר, לא רק מה התיאור הקצר ביותר של מידע, אלא הוא שאל שאלה הרבה יותר מעניינת, הרבה יותר עמוקה, שהיא מאוד רלוונטית לשאלות שאנחנו שואלים פה, מה קורה בתהליך של העברת מידע ממקום למקום. ועכשיו על העברת מידע ממקום למקום, מה שהיה לשנון ביד, בראש, במלחמת העולם השנייה, בסביבות 1941, שהוא התחיל לחשוב על זה, כתוצאה מכל מיני שאלות שהמלחמה הצילו אותנו, הוא חשב על הסוכן המרגל האמריקאי שיושב בברלין, וצריך להעביר בקוד מורס שידור, או משהו מסוג הזה, כי זה מה שאנשים עשו אז, כלומר, קוד מורס אומר 0-1, כל דבר, אבל יש ייצוג מאוד מאוד פשוט של עצמי, היה צריך להעביר מידע, ומה שהטריד את שנון, זה שני דברים. א', לא רוצים שיתפסו את המרגל, זאת אומרת, אני רוצה שהוא ישדר כמה שפחות זמן, ושיוכל באיזשהו מובן להציג את השידור שלו באורך הקצר ביותר האפשרי. הדבר השני, זה שעבדו אז במקלטי רדיו AM, או גלים קצרים, דפוקים למדע, והיה הרבה רעש. וחלק גדול מהמידע הזה יכול היה להשתבש. אז הוא חשב על שתי שאלות נורא חשובות ונורא יסודיות. השאלה הראשונה, זה איך אני מייצג את המידע באורך הקצר ביותר, כדי לגרום לאותו מרגל לשדר כמה שפחות. והשאלה השנייה, זה איך אני מתגבר על הרעש שהיה צפוי שיהיה בדרך, בלי להכריח את המרגל לשדר שוב את הכל. שתי השאלות האלה הולידו בסופו של דבר שני משפטים שנקראים משפטי הקידוש של תורת האינפורמציה, משפטי הקידוש היסודיים. אחד זה איך אני מתאר באורך הקצר ביותר, מה שנקרא אנקודינג או דאטה קומפרשן, או דחיסה של מידע. והשאלה השנייה זה מה שנקרא צ'נל קודינג או אירו קורקשן. כלומר, איך אני גורם למידע שאני משדר להיות כזה שיחסין לרעש במידה כזו או אחרת. גם אם חלק מהביטים שהוא שידר לא הבנתי, אני עדיין אוכל להבין מה הוא רוצה. שתי הבעיות האלה נראות כאילו בעיות הפכות. הן באמת באיזשהו מובן בעיות דואליות, כמו שאנחנו קוראים להן, בעיות שאחת היא באיזשהו מובן מראה של השנייה. אחת אומרת, בוא ננסה לייצג את הסיגנל שלנו עם כמה שפחות, השנייה אומרת, כן, אבל יש רעש, אז בוא נרחיב אותו באופן שמהתוספת שאני אוסיף אני אוכל לתקן את השגיאות. לדבר הזה לדחוס כמה שיותר, זה בדיוק להביא את הסיגנל שלי לצורה של תשובה של סדרה של שאלות כן, לא, שהסדרה תהיה הקצרה ביותר האפשרית, שזה כמו שאמרתי כאן עכשיו, אומר שאני מביא את המידע המסובך לסדרה אקראית של ביטים. זה אומר להוריד את הרידנדנסי, כמו שאמרתי, זה הוריד את היתירות. ולעומת זה, הרחבה על ידי התוספת שגיאות זה להוסיף רידנדנסי שיאפשר לי לנחש שיבושים. הדבר המדהים בתורה של שנו, פחות או יותר out of the blue, בצורה שגם לא הייתה צפויה ב-1940, אף אחד לא האמין שזה אפשרי, הוכיח שני משפטים מאוד מאוד חשובים. ואני אגיד את זה ואז נעשה הפסקה. הראשון היה, בכל מקור של מידע, כן, לצורך העניין, אני מצויר פה בך, אבל זה מקור מידע קצת בעייתי מבחינתי, זאת אומרת, אני לא בדיוק כדאי להגדיר אותו סטטיסטית, אבל רק חלק אנשים יודעים. דרך אגב, יש מוזיקאים או מוזיקולוגים או
כולל סטודנטים שלי לשעבר, כמו שלמה דיבנור, שמנסים ממש להשתמש בשיטות האלה כדי ללמוד את באך. אני אולי אביא לכם דוגמה כזו באיזשהו שלב. כלומר, אני יכול לדחוס למשל את הפרלודים או את הפוגות או משהו כזה של באך, יש להם מבנה מאוד סטטיסטי מאוד מאוד מסוים, ואני יכול לשאול שאלה קצת אחרת מהשאלה שאלתי קודם, וזה הקשר שאני רוצה להגיע אליו בין דחיסה לחיזוי. מה זאת אומרת ללמוד את באך? כן, מתי אתם הייתם אומרים שאתם מבינים את באך? יודעים מה יש לו בראש? מתי אתם מבינים אותי? כמו שכבר אמרתי, עם כל ההסבלים, כן. מה שאמרתי קודם, אתם מבינים אותי שאתם בעצם לא צריכים להקשיב לי. אתם מבינים לחזות את כל מה שאני אומר. אם הייתם באיזה מצב כזה שאני לחזות את כל מה שאני אומר, אז לא היינו בו. אבל למזלי יש עוד כמה דברים שאתם לא חושבים. מתי הייתי מבין את באך? אם הייתי יודע לנחש את כל הצלילים שבאים אחרי הצלילים שכבר שמעתי. עכשיו, מסתבר שאם אני יודע לנחש, בוא נגיד שאני יודע כבר את התשובה לשאלה הבאה, אז אני לא צריך לשאול אותה. אני אבטר עליה, אני אבוא לשאלה שאני לא יודע. כלומר, כל התהליך הזה של דחיסה, של יצירת תיאור קצר, פירושו לשאול רק שאלות שאני כבר לא יודע מראש את התשובות עליהן. אתם חושבו שאני שומע יצירה מוזיקלית, כן, אני יודע, פעילות של באך, אני רוצה להביא לכם דוגמאות כאלה בלי סוף, אבל אתם מכירים אותם לבד, כל אחד יכול לשמוע את הפעילות דאוג עליו ברקע. אני יכול די טוב להשלים את הצלילים, גם אני מוריד די הרבה בהם, נכון? יש כללים. אם אתה מכיר את הסגנון, מכיר את הקונטרפונקט, אתה מכיר עוד כמה דברים, יש כללים שיגידו לי איך זה צריך להסתיים, לאן זה צריך להוביל. אני יכול לעשות מה שנקרא error correction די טוב לשיבוש מסוים של באך. יש כמה דברים שאני אשבש לכם את באך, אתם נהיה תגידו לי זה לא באך. הוא לא כתב כל כך ברור. לא. אם באך היה כותב... שאלה מצוינת. אבל אם באמת באך היה כותב רק דברים שהם בלתי צפויים, אז היה נשמע כמו הרצון שמעת כרגע, כמו ביטים אקראיים. זה לא בדיוק דבר שאתה נהנה ממנו. לא, יש משהו הרבה יותר עמוק מזה, אנחנו נגיע לזה במשך הדרך, שקשור לאיזון הזה שבין צפוי למפתיע, שהוא נורא נורא חשוב בהקשר הזה של מוזיקה, אבל אם הייתי באמת יודע, מבין את באך, אז הייתי מסוגל בעיקרון, תנן לי את התחלת הפרילוד, אני יכול לעשות את כל השאר. כמובן שאני לא יכול לעשות את זה. אולי לא את כל השאר, אבל צליל אחד קדימה, או שני צלילים קדימה, או טבע קדימה, וכן. אז בעיקרון שאני אומר לדחוס את באך, כן, לדחוס את מקום אינפורמציה, פירושו להציג אותו בצורה הקצרה ביותר אפשרית, שממנה אני אוכל לבנות חזרה את היצירות, לפענח את זה. המושג הזה של דחיסה קשור קשר הדוק לחיזוי, ואני מיד, אני לא אגיד על זה את המתמטיקה, צריך להגיד על זה, אבל בעצם כמות, כשאני שואל שאלה חדשה בתהליך כזה של שאילתה, של שאלות שלכם, אני כל הזמן בונה כבר על התשובות שקיבלתי, נכון? כלומר, אמרתם לי גדול מ-50, אני כבר יודע את זה גדול מ-50. עכשיו אני יכול בהינתן שזה גדול מ-50, מה תהיה השאלה הטובה ביותר? גדול מ-75. מה תהיה השאלה הטובה ביותר בהינתן שזה גדול מ-75 וכן הלאה. כלומר, אני כל הזמן אומר, בואו ננסה לנחש את האות הבאה, את התשובה הבאה, בהינתן כל התשובות שקדמות. אני מדבר על חיזוי של יצירה מוזיקלית, אז אני אומר, בואו ננסה לנחש את הצליל הבא, בהינתן כל מה שקדמו. וככל שאני יכול לנחש טוב יותר, אני אוכל להקטין את מספר השאלות, אני אוכל להגיד שהיצירה היא פשוטה יותר, כי היא ניתנת יותר לדחיסה. יש ממש קשר ישיר, ואני יכול שלי לנחש את הצליל הבא, ואני יכול שלי לתאר תיאור קצר של יצירה. תזכרו את זה, נושא של הפסקה. אני לא אדבר הרבה על המושג של תיקון שגיאות, כי הוא קצת פחות רלוונטי לי כרגע, הוא יהיה רלוונטי בהמשך הדרך שנדבר על הערוץ השמיעתי והערוץ השפתי, אבל תזכרו שאם זה היה באמת המצב, רק לתאר הכי קצר, אני נמצא עם מצב מאוד גרוע. אם אתם תחשבו על זה בהפסקה, למה זה מצב מאוד גרוע? תחשבו למשל על השפה. אנחנו, אם נורא לא ניתנת לחיזוי באופן מושאל, לדחיסה באופן... זאת אומרת, יש המון רידנדנסי, המון יקירות בשפה, אתם, כמו שאמרנו קודם, אתם יכולים לנחש חצי מה שאני אומר. איזה מין יעילות זה? למה אנחנו הגענו לשפה כזאת ולמה אנחנו מגיעים למוזיקה כזאת? בואו נחשוב על זה כמה דקות ונחזור בעוד 10 דקות. זמת קצת.
שהוא יותר קביל מבחינת האקספקטיישן שלי, אם יש לי מגדיל את המגדיל את הזה. כן, אתה ממש מתפרק, ממש מוביל אותי לצורך החלק השני של החלק. הבנתי, אוקיי. זה בדיוק שהרמה הרגיל. אוקיי. שבמוזיקה, כמו בשפה, וכמו שהרבה דברים עשו בזה, יש לנו היררכיה של זמנים, שכל אחד יותר לנו חיזוי, אבל ברמות גבוהות יותר של יצירה, כמו אנחנו... זאת אומרת, אנחנו יכולים לנוע גם בין הרמות. אנחנו נעים בין הרמות. זה בדיוק נצא של המשחק. שתי שאלות. דיברת על הכבוד של המובים, של העירות, של הקיומים מנגנון שמנחש, פריסטיסטים, וזה כן, זה לא יותר כאילו ביולוגי להפתוח על מנגנון שהתחילה לטרקטורים. ירגיש נורא לא ביולוגי, דיברת על למרות אולי מה זה במודל אחד מאוד מעניין, אבל אני כרגע לא מנסה אפילו לשאול את אני כן מנסה, אבל לא רק את השאלות שאני שואל כל החומרים שנמצאים באתר, אתם ממש ממש מוכנה מאתגרת. זה גם טוב דבר. אני יכול לייצר רק ברור לי לגמרי שהדבר היקים צריך לתור כדור. כן. זה הדבר הכי מוכנים שמוכנים עצמם. ולא את הפרוטוקול. ראש בנים ישרים של מגיע. את השלטון עצמם. המצפות הזה זה מנגנון, שאני מנסים לפחים שכל זמן קצר. נבדוק אותם ואז נמשיך עם שאלה ושלש כזה שכל הזמן רע. אני לא מוכן לראות מנגנון שבלי שדורי פעמים שלי. מנגנון של עצמם לא מידיים כמה היה. מה הביולוגיה שמגיעה לסבור? כל נוירון הוא נגיד מסתכלים את החלום הסם בגלל השערים. על השער או נגיד... יש השערים בפי שבועות. ברור. ובגלל שהנוירון עושה מי חשוב להעתיד את זה. זה בעצם שלו כוס ושל משפוטן המידע הבן מה שבועות שכן. זה בסדר. כל נוירון עושה מי חבר. זה כל מי קצת חולה. יש לי ראוי שמי חבר. יש לי ראוי שמי חבר. יש לי ראוי שמי חבר. תגמו את זה של המירון, אני ממש מתאים למתמטית זה מבחן, זה גם עוד כן, אוקיי, שאלות כן, כל שיעור בעצם שאלות שהם שאלות שאתה לא יכול לבחר מצומצם או האם הבאת המבוצה למושה או למושה ואז אומרת להגיד לך יש לך שאלות מצומצם מראש או מאגר, בנק של השאלות מצומצם מראש ואתה מתפרסם כל השאלות קשה לי לחלט את השאלות הזה, שדיברת שאלות שאלות יש תשובות, יש שאלות שהן לא בינאריות וזה קשור לדעת שתשובה לעלות את כל אחת השאלה כאילו... זה מה שהיה שאלות ואם אני צריך להעביר מידע שופים לאור, שאני אעביר מפרח את השם, אני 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 אעביר מפר
Thank you.
טוב, לא נתחיל אז לא נגמור. יש שאלות על ה... סיפרתי לך עכשיו, רק ההתחלה של ההתחלה. אם יש שאלות אז אני אלך קצת יותר מהר. אז רק בשביל איכשהו לסבר את העין, את האוזן על המודל הזה שאתם רואים פה. מה ששנון דיבר עליו זה שני דברים נורא חשובים. הוא דיבר על מקור של מידע, הוא דיבר על יעד או מקלט שבו המידע הזה אמור להיות מפוענח ומשוחזר. אם תחשבו על זה לרגע, מה שאני עושה עכשיו איתכם זה מין שידור כזה. יש לי רעיונות אבסטרקטיים במופיע שודח, ואני משתמש בתווך באמצע, שלצורך העניין כאן הוא התווך האקוסטי, אז הצליל שמועבר באמצע, כדי לייצר את לכם את אותה חוויה. כן, אז האמת היא שאם אני אנסה איזשהו פחות משמעות לציור הזה שלא ככה אהבתי, אז מה שבאמת בך מנסה להעביר זה חוויה, חוויה. משתמש רק בצלילים, כי זה המדיה שהוא אוהב. אני לא מסכים עם זה לגמרי, אבל אז אני יכול לחשוב באמת על הטובים כסוג של קידוד, נכון? כייצוג של הרעיונות המוזיקליים של באך בעזרת שפה פורמלית כזאת של דיו על נייר, ואת זה אני מעביר, כן? אז ערן פסטרנק שצייר לי גם את הציור הזה, יש כאן דבר שאני לא אוהב, אני הורדתי אותו גם מהפוסטר שלו, אבל בכל זאת הוא עוזר לי קצת. אז הוא ראה את המבצע בתור הערוץ הרועש. זה אחד מה שאני לא אוהב. כלומר, יש כאן איזה כלי שלוקח חזרה את התווים ומעביר אותם לתווך האקוסטיק. בסופו של דבר מייצר את אותם צלילים, את אותם גלי לחץ באוויר שמועברים מהכלי שלי לאוזן שלכם, והוא ראה בזה רעש, אני לא בטוח שזה רעש. אני לא הולך לבקר, לברך הולך לייצג אותו. ברור לגמרי שזה לא רק רעש, אבל בעיקר אלה שמבטאים פה מוזיקה, היינו רוצים לחשוב שאנחנו מוסיפים משהו לתווים, לא מפחיתים לתווים, אבל או להפך, חלק גדול מהתהליך ליצירה המוזיקלית הוא הנגינה ולא הספירת התווים, אבל מבחינת באך הוא רצה להעביר לנו חוויה, והוא נעזר במבצע ובכלי כדי להעביר אותה הלאה, זה מבחינתו תווך. אני יותר נוח לחשוב למשל על הרעיונות שלי בראשי ועל מה שאתם מבינים מהם, והתווך זה המילים והאוויר בחדר והרעש בחוץ ועוד כמה דברים שמפריעים לנו, שבסופו של דבר חלק קטן למה שאני מתכוון שתבינו באמת עובר, וזה מה שקורה בדסטיניישן כזה. אז הוא עשה פה איזה תווים מול מוח, בסופו של דבר יש חוויה שהוא יודע מאיפה זה בא. אז תחקז נעשה מאוד פופולרי בגלל התרגום של זה לעברית רק עכשיו, ואני כבר קיבלתי שתי הזמנות השנה לתת הרצאות על הספר של אדרגר שבוח, מאוד מבין. מה שכמובן מאוד קשה לעשות, אבל... אוקיי. אוקיי, עכשיו אני מתנצל על השקף הזה, הייתי צריך לנקות אותו קצת. תתעלמו לגמרי על המתמטיקה, לא לקורס הזה. אני יכול לחשוב על אינטראקציה עם העולם באותה שפה של שאלות ותשובות שחשבתי קודם על ה... על ה, על ה, על ה... כן, השאלות והתשובות, בעצם אני הצגתי תהליך של תפיסה. לכם היה משהו שאני רוצה לדעת, ואני בררתי אותו על ידי שאלות. תחשבו רגע, החושים שלנו, עושים את זה כל הזמן, כן? אני בעצם, אפשר לחשוב על כל חישה, כן? על תהליך הראייה, על תהליך השמיעה, תהליך המישוש, כסוג של מדידה פיזיקלית, כן? לי את הפיזיקלית, הפיזיקלית מאוד נוח להגיד את זה. אני בעצם מייצר איזשהו סיגנל ומקבל חזרה סיגנל אחר ואני מקבל מידע ממנו. כל מידע פיזיקלי בעולם, כן, היא סוג של שאלה. שאני מייצר משהו והטבע מחזיר לי תשובה. עכשיו, ולכן החישה שלנו היא בעצם תהליך מתמשך של שאלות ותשובות עם העולם. אני יכול לחשוב על זה כזאת שמשחק. העולם זז, אני זז, אני מבצע, מקבל החלטה, מבצע, שואל אחת מתוך שאלות אפשריות או
עושה אחת מפעולות אפשריות והעולם עושה את התגובה שלו. אפשר לחשוב על כל האינטראקציה שלנו עם העולם כסוג של משחק דו-צדדי כזה, נכון? באמת המשחק הדו-צדדי הזה מאוד דומה, הוא משקף כמובן את הסייקל שדיברתי עליו קודם. זה ברור שזה לא שקודם אני קולט ואחר כך אני מתנהג. אנחנו עושים את זה צעד צעד והצעדים האלה יכולים להיות מאוד מהירים. עכשיו כאן בתוך השקף הזה משפטרים הרבה דברים יותר עמוקים שאני לא מדבר עליהם בקורס הזה, אני מדבר עליהם בקורסים אחרים. בעצם איך אנחנו בסופו של דבר מייצגים את השאלון הזה, כן, את האינטראקציה הזאת עם הסביבה באופן אופטימלי. ומה נעשה את באופן אופטימלי? שבכל שלב אני שואל ומברר בדיוק את מה שאני צריך ולא שום דבר יותר. או שכל התצפיות שלי וכל השאלות שלי וכל החישה שלי בדיוק ממצה את המידע שעוזר לי לקבל את ההחלטה הזאת. כמו שאנחנו מבינים, אנחנו לא עושים החלטה אחת, אנחנו עושים סדרה ארוכה של החלטות, וזה אנחנו עם תכנון, כן, אתם לא חיים מהיום למחר בדרך כלל, אבל מהיום לעוד שעה, אתם רוצים לגמור תואר, רוצים לא יודע מה, כל אחד יש תוכניות ארוכות, שזה אומר סדרה ארוכה של תהליכים, של תהליכי קבלת החלטות, ובסופו של דבר אני צריך לבצע את הפעולה שהיא אופטימלית ביחס לכל הסדרה. זאת שאלה מאוד מעניינת, שאנחנו מתעסקים איתה במודלים של תפיסה והתנהגות, איך באמת אני מאזן בין המידע שאני חש למידע שאני זקוק לו לצורך התנהגות. דבר אחד ברור, שכדי להתנהג בצורה יעילה וכדי לתכנן טוב את העתיד, אני צריך אינפורמציה, אני צריך לדעת דברים. אז כאן אני מגיע למודל היסודי שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, שאני הפך להיות איזה מין לוגו של ההרצאות שלי. מה בעצם עושה המוח? המוח אוסף מידע מהעבר. המידע הזה יש לו אלמנטים אקראיים. זה אולי לא לגמרי ברור, אבל כשאמרתי קודם שאני מעביר מידע במושגים של שנון, אמרתי שאני אעביר מידע רק אם יש אלמנטים לא ידועים, נכון? או אלמנטים שלא ניתנים לחיזוי. אם הכל ניתן לחיזוי, אז לך הביתה. זה דבר מעניין, לא יקרה. כלומר, יש עצם העובדה שיש דברים שאינם ניתנים לחיזוי, הם מגדירים מבחינתי את הסביבה. אנחנו קוראים לזה בשפה המתמטית שהסביבה יש בה תהליך קקראי, תהליך סטוכסטי. דרך אגב, שוב, אני לא יודע כמה מכן פה באים ממדעי המחשב או מאיזשהם תחומים כאלה, אבל המושג של הקראיות הוא מושג מאוד טריקי, זה לא דבר לגמרי טריוויאלי. ובעצם, פעם חשבו לא כך מזמן, כן, לפני 30-40 שנה, חשבו שהקראיות זה דבר כזה אינרנטי, או שהקראיות זה לא אקראי, אפשר לדבר על הסתברויות, גם אנחנו יודעים שיש הקראיות שמותנית, דברים שנראים אקראיים, הם בעצם לא אקראיים. מה שבמדעים שקוראים פסאודו-אקראיים, כלומר דברים שהם בעצם יש חוקיות שם, רק כדי לגלות אותה אני צריך להיות הרבה יותר חכם מה שאני, או אני צריך הרבה יותר זמן למה שיש לי. כן, אז הרבה פעמים כשאני אומר שהסביבה היא אקראית, זה לא אומר שהיא באמת אקראית, אלא היא אקראית ביחס ליכולת החישוב שלי. ואלה שהבינו מה שאמרתי טוב, ואלה שלא הבינו להשאיר את זה פעם אחרת, המושג הזה של פסאודו-אקראיות הוא מושג מאוד, מאוד, באופן מאוד הדוק. זה לא אומר שיש באמת איזה מישהו שמטיל קוביות בעולם. זאת אומרת, אפרופו איינשטיין עם הקוביות. זה אומר שיכולת החיזוי שלי לא מאפשרת לי להבין את החוקיות, או לפרק אותו. ואז מבחינתי זה נראה אקראי. זה כבר מתחיל להיות מעניין, כי זה אומר שהאקראיות היא באיזשהו מובן מושג קצת סובייקטיבי. זאת אומרת, מושג שתלוי באיזה כלים עומדים לרשותי, כמה זיכרון יש לי, כמה זמן חישוב יש לי, כמה משאבים יש לי, שאני יכול לראות לאחד אקראי, השני רואה את החוקיות ומבין את החוקיות. עכשיו אני טוען שהסיפור היפה שסיפרתי לכם עכשיו קשור קשר הדוק למה שעושה לנו מוזיקה. בואו ננסה להתקדם את הבניין. אז קודם כל נחשוב רגע על העולם האקראי, שכרגע מצויר פה כאוסף של מלבנים צבעוניים, כצלילי, רק לצורך הדיון כרגע. ואפילו צלילים דיסקרטיים, כלומר שיש להם שעון קצוב כזה בזמן, שכל יחידת זמן, טקסט של המטרונום, הופיע לצליל, או מה שאתם רוצים, והצלילים האלה, יש בהם איזשהו ארגון. בעצם העובדה שאמרתי שיש להם איזשהו ארגון, אומר מה, מבחינתנו? שאני יכול לתאר אותם תיאור קצר יותר. נכון? כלומר, יש איזושהי חוקיות שמייצרת את הצלילים, זה אומר ש... חלק מהם כנראה ניתנים לחיזוי לא רע, זה אומר במושגים של תורת אינפורמציה שיש להם redundancy, כן? יש להם יתירות שאני יכול לקבל.
עכשיו, אחד הדברים המעניינים בסביבה שלנו, כן, העולם שלנו, זה שהעבר והעתיד יש ביניהם קשר. זה מה שאמרתי קודם, שאני יכול לחזות קצת את העתיד, ואני נותן לי את העבר, יש המון דברים שאני יודע להגיד על העתיד, נכון? למשל, אני יכול להגיד די בוודאות שהשמש תזרח מחר בבוקר. מישהו מוכן להמר נגדי על העניין? יש לנו איזו פרסומת כזאת, מתערב, לא מתערב, ברדיו, נזכרה לי. יש באמת מקומות שאנשים מוכנים להתערב על כל דבר, ואנשים האלה, כמה שיש יותר כאלה מסביב, אני יכול להרוויח גם יותר כסף. יש דברים שאני יודע קצת יותר טוב מהם. עולם כזה של מהמרים הוא עולם מאוד נוח, אני יכול להפוך כל מידע על העתיד לרווח. אבל כשזה אני צריך לדעת דברים על העתיד, שמישהו לא יודע ומוכן להתערב נגדי שזה לא יקרה. הקשר הזה בין העבר לעתיד הוא קשר סטטיסטי שאנחנו מודדים אותו במושגים של אינפורמציה, מושגים של עצם, מושגים של שאלות כן לא. כלומר, כמה בהינתן נניח 10 ביפים, 10 ביפים על העבר, אני חושב שאני יודע את הקטע הזה של עבר עד כאן, ופה אני לא רואה. מה אני יודע להגיד על עתיד? נניח על החלון הדומה הזה בעתיד. איך הייתי מחמץ את זה או מדד את זה בצורה מדויקת? כן, אז ברור שאני קצת צריך לעשות איזה הנחות מתמטיות. אז ההנחה המתמטית הכי סבירה זה שהסביבה הזאת היא דומה לעצמה בכל המקומות, ואני יכול לעשות סטטיסטיקה. לראות למשל, בכמה מקרים אחרי אדום ירוק מופיע שוב אדום. נכון? אם זה קורה ביותר ממקרי, אז זה אומר שיש פה איזשהו מבנה, איזשהו סדר סטטיסטי, והאדום הזה יפתיע אותי פחות אם היה לפניו אדום ירוק. יכול להיות שאם אני אראה לפניו אדום ירוק כחול כחול, אז הסיכוי לאדום יהיה עוד יותר גדול, וכן הלאה. כל דבר כזה שאומר לי, יש חיזוי, יש מבנה בנתונים שמאפשר לי לחזות את האיבר הבא, אומר מבחינתי שיש כאן תלות סטטיסטית בין העתיד לעבר. תלות סטטיסטית בין העתיד לעבר, אנחנו מודדים אותה בעזרת גודל שאנחנו נקרא לו כרגע אינפורמציה משותפת. מי שיודע מה זה טוב, מי שיודע מה זה טוב, מי שלא טוב, אבל ידע עוד מעט. עכשיו, אז אני קורא לזה, אפילו באופן יותר כללי, אני קורא לזה מידע חיזוי. המידע החיזוי זה בעיקרון כמה מידע יש לי בעבר על העתיד. כאשר הולך ומגביל את החלונות על העבר ולעתיד יותר ויותר, השאלה באמת מעניינת, זה איך המידע החיזוי הזה גדל שאני מגדיל את החלונות. תראו את השאלה הזאת, תחזור עליה תכף. הדבר החשוב מבחינתי זה שהמוח, לצורך העניין הקופסה הזאת שלנו, לוקחת באמת חלק, חייבת לסנן, כי אני לא יכולה לזכור, אין שום סיכוי שאני אזכור באמת את כל הפרטים של מה שקרה בעבר. אני צריך למצות מתוך זה רק את אותם דברים שמועילים לי בעתיד. אז תזכרו. בניגוד למה שאומרים לנו שיעורי היסטוריה, אבל יש טעם לזכור את העבר רק אם הוא באמת מועיל לי בעתיד. כל דבר שלא יביא לי תועלת בעתיד, אין טעם לזכור. הבעיה היחידה שאני לא בדיוק יודע מה הם הדברים. אכן נולדים אותנו מהמחד דברים שלא מועילים לנו, אבל בעיקרון זה היה ספר ההיסטוריה האולטימטיבי. לדעת רק את הדברים בעבר שיש להם ערך בעתיד. עכשיו, את הבעיה הזאת בדברים מאוד קצרים של זמן אני יודע לפתור. אני יודע שאני יכול למצות בעזרת דברים שאנחנו קוראים להם סטטיסטיקה מספקת מינימלית בהקשרים מסוימים, אני יכול למצות רק את הפונקציות הפשוטות של העבר שבאמת ניסו אינפורמציה לתת. בואו נחזור לשאלה הזאת אחר כך. אבל אם הייתי יודע לעשות את זה, זה מה שהמוח היה צריך לעשות בחישה שלי. כלומר, לזכור רק את מה שבאמת חשוב, את הדברים האלה להשתמש בהם כדי לייצר חיזוי מועיל בטווחים יותר וזדנים של זה. כמה שזה נשמע כמו קריקטורה, את המודל הזה, את הבעיה הזאת, כן, מהי התחיסה הטובה ביותר של העבר, שנותנת לי מקסימום value, כן, ש-value זה אותם דברים שמישהו יהיה מוכן לשלם לי עליהם. דברים שידע על העתיד שהוא גם מועיל מבחינתי. כל אחד יחשוב מה מועיל לו. למשל, שוב, בסביבה של מהמרים, בסביבה של בורסה, של שוק מניות, זה מאוד ברור. כלומר, כל מה שאני יודע על המניות מחר שאחרים לא יודעים, אני יכול להפוך לכסף. רק תתנו לי קצת דברים כאלה, קצת יותר מאחרים, ואני יכול להפוך את זה לרווח מאוד מאוד גדול. אבל זה מודל מאוד פשוט, אבל המודל הזה הוא די דומה לחיים שלנו בכלל. אנחנו כל הזמן מהמרים, ויש דברים שהם מועילים, יש דברים שאנחנו לא מועילים. השאלה, אז כל הדבר הזה נקבע, מה מועיל בעתיד נקבע על ידי איזשהו דבר שאנחנו קוראים לו ערך, ומה אפשרי בכלל לזכור נקבע על ידי איזשהם דברים שאנחנו קוראים להם קוסט,
והכוס באיזשהו מובן קשורים לגודל הזיכרון שלי, כמה כוח חישוב שלי, כמה, מה אני באמת יכול לעשות עם המידע, מה אני יכול למצות ומה אני לא יכול. אוקיי, תזכרו את העניין הזה, אבל את הבעיה הזאת אני עכשיו יודע לנסח בצורה הרבה יותר אלגנית. כן, אז כל דבר מאוד מאוד חשוב, ואני אגיד גם בזה, כן, כל הסיפור הזה הוא בעצם הסייקל שדיברנו עליו קודם, כלומר אני מבצע דברים, עושה פעולות, ואני מקבל איזשהו משור. מה זאת אומרת אני מקבל איזשהו משור? כלומר אני בעצם, על הפעולות שלי נענש או מתוגמל, בהתאם לכמה חיזוי שלי היה טוב. כן, והמשור הזה, הפידבק הזה, קשור קשר הדוק, בעצם העובדה שבכלל יש פידבק, קשור קשר הדוק לעובדה שיש דברים בעתיד שאני יכול לחזור. והפידבק הזה משפר אותי. אני אגיד אולי בצורה קצת יותר טכנית, החושים האופטימליים הם דיקודרס, כן, הם מפענחים אופטימליים של המידע שיש על העתיד בעבר. וההתנהגות האופטימלית היא המקודד האופטימלי של הפעולות שלי לדברים שאני לא יודע שיקרו. כלומר, אני צריך לתכנן את עצמי כך שאני אתאים למה שיקרו. מי שלא הבין את המשפט הזה שישכח. יש לי כאן עכשיו קטע שלהם של שיעור שאני כרגע כנראה הולך לדלג עליו. איך אנחנו יודעים שאינפורמציה באמת מועילה מבחינה קוגניטיבית? אני אדלג על הסיפור הזה של אינסטרוט פרדוס, סיפורים, גם על המושג של אינטרופיה שאני כמעט אדבר עליו יותר, אבל אני לא אדבר עליו. אני רוצה לחזור למוח. כמו שכבר אמרתי לכם קודם, החלקים המעניינים בסיפור הזה זה לא קליפת המוח, אלא חלקי התת-קורטיקליים. החלקים התת-קורטיקליים, שזו תמונה לא הכי מוצלחת בעולם, אבל היא איכשהו מבהירה שיש שם משהו מעניין בפנים, אנחנו דיברנו על הגרעין הכחול הזה שנמצא פה, שאני קורא לתלמוס, ועל האזורים הסגולים האלה בשתי המספרות, הם קוראים הגרעינים הבזליים. ושם בעצם נעשה אותו תהליך פנימי, כמו שאנחנו מבינים לזה, לפחות, של קבלת ההחלטות, של החיזוי המהיר. כשהקורטקס, כמו שאני אמרתי, כל הזמן אני מדבר עם הקורטקס, כמו שבקורטקס נשמר המידע, ונשמר המידע בצורה מאוד מעניינת, ונשמר בצורה סלקטיבית. תחשבו על זה כמו ספרייה גדולה, אבל בניגוד לספרייה כמו שהיה לנו פעם, זה יותר דומה לאינטרנט, כלומר, זו ספרייה שבין הספרים נוצרים קשרים והם כל מה משנים אחד שני. כלומר, זו ספרייה שמתעדכנת באופן אסוציאטיבי כל הזמן. אבל בעצם, מבחינה זו, הקורטקס זה לא יותר משהו מאגר מידע אקטיבי כזה. עכשיו, בתוך המנגנון הזה של הקורטקס, בתוך המנגנון הפנימי הזה, חייב להיות שיקוף אם באמת מה שאני עושה, אם באמת המודל הפוסטני הזה של המוח שלי הוא נכון, כלומר, אני חוזה, מקבל משוב, חוזה שוב, מקבל משוב, חוזה שוב, מקבל משוב, כן עד. אתה קצת איזשהו מנגנון פנימי שאומר לי, למשל, הנה, חזיתי שיש פה רצפה, שמתי את הרגל, קיבלתי תחושה של רצפה, דרך החושים שלי, משהו בתוכי צריך לתגמל אותי בצורה חיובית על החיזוי המוצלח. ואם לעומת זה חשבתי שיש פה רצפה ולא הייתה פה רצפה, אז אני מאוד מהר, מאוד מאוד מהר רוצה ללמוד את זה, ולקבל איזשהו משוב מיידי, שלילי, שאומר לי, כאן לא, החיזוי שלך לא התחיל. יש לנו מנגנון כזה. המנגנון הזה נקרא מנגנון ביולוגי שהוא ממש מרתק, אבל צריך לזכור שהוא מנגנון ביולוגי שמשקף משהו הרבה יותר עמוק. יש לנו כמה קולגות פה שמשום מה רואים בחומר הזה שנקרא דופמין, את התכלית עצמה, כן, אבל זה כמובן לא יכול להיות נכון. דופמין זה מנגנון כימי, פנימי, שעוזר לנו, שנותן לנו את אותו מנגנון משוב. כן, אז אני נורא אוהב את המאמר הספציפי הזה, שפה הוא קצת מיושן עכשיו, 2009, של בומבר מרטין והיקו סאקה, שבעצם הראו דבר מאוד מעניין על מערכת הדופמין. אני ראיתי שאני צריך להביא לכם מערכת או מאמר אחר קודם, יש לי גם אותו במשך הדרך. יש חומר כימי, אני אולי אגיע לזה ישירות, החומר הכימי הזה מופרש באזור תת-קורטיקלי בגזע המוח, שנקרא הסטריאטום, הסטריאטה ניגרה, הסובסטנציה ניגרה, לא חושב, כל השמות הלטינים האלה זה בשביל לבלבל אותנו, אבל בעיקרון הדברים האלה מייצרים חומר שנקרא דופמין, שהוא, כמו שאתם יודעים, הוא נוירוטרנסמיטר, הוא אחד מאותם נושאי מטען עצביים. יש לו כנראה תפקיד מאוד מיוחד ומאוד יסודי במערכת ההתנהגות שלנו. החומר הזה מופרש באופן שתלוי במידה רבה מאוד אם המערכת כולה הייתה מרוצה או לא מרוצה ממה שקרה עכשיו. במילים אחרות, כמו שאנחנו רואים את זה היום, יש לנו חיזוי,
כשהחיזוי מתגשם, כלומר, אני חזיתי שיש פה רצפה, והרצפה אכן הייתה, או אני קיביתי לאיזה צליל והוא באמת הגיע, או רציתי לראות חיוך וקיבלתי אותו, וכן הלאה, אני מתוגמל. אני מתוגמל באיזה שפריץ קטן, בדוז קטן של דופמין, רמות של מיקרוגרם, שמופרש מהגרעינים האלה פה. והדופמין הזה עובר באופן מהיר מאוד דרך מערכת הדם הפנימית של המוח, בשברי שניות לשני אזורים מרכזיים. קודם כל, רובו מגיע לאזורים של הגרעינים הבזליים. ומי שלמד קצת, למשל, את חגי ברגמן או דברים כאלה, יודע שהגרעינים הבזליים הם אותו מנגנון שאנחנו רואים אותם כאחראי לתכנון הפעולות שלנו, לתכנון התנועה שלנו וכן הלאה, מערכת המוטורית. וחלק אחר, לא פחות חשוב, מגיע לקורטקס הפרונטלי. עכשיו, הדופמין הזה, לפחות באיזשהו מודל מאוד פשטני, אבל כשיש פה כאן הרבה אמת, משמש מבחינתנו כמנגנון המשוב הביוכימי, שאומר לנו, מה שקרה היה טוב, תמשיך כך. תעשו לנו, הוא לגמרי עיוור המנגנון הזה, הוא מנגנון שאין לו מושג מה זה הדבר הטוב. ברגע שהייתי מרוצה, משודר איזה מין תהליך של, בעצם זה שזה היה בעצם רצפה, ולא צליל, או לא חיוך, או לא יודע מה, כל, מה בעצם החושים שבסופו של דבר בררו את אותה תחושה של סיפוק של ציפייה, לא מעניין את הדופמין. הדבר היחיד שמעניין זה התחושה הכללית שהציפייה התגשמה, ואז אני אקבל את השפריט הקטן הזה של הדופמין, שבאופן מאוד מאוד טבעי גורם לנו תחושה טובה. הוא גורם לנו תחושה טובה כי אנחנו במהלך די הרבה מיליונים של שנים, למדנו שהסיגנל הזה מאמת ציפיות. הסיגנל הזה מתנהג כמו משוב במערכת של למשל למידה מחיזוקים, שזה אחד המודלים היפים שעובדות לעבודות של פיטר דיין ושל שולץ ואחרים. שולץ ואחרים, אנחנו מבינים אותם כבאמת מתאימים יפה מאוד למודל הזה של אקטור קריטיק ועוד כל מיני דברים שאולי נתקלתם במקומות אחרים. מה שמעניין מבחינתנו, כן, זה קודם כל שאיך אנחנו יודעים את זה, כי אנחנו יודעים למשל שאם מערכת הדופמין משתבשת, למשל על ידי ניוון של התאים האלה, אנחנו נתקלים בתופעה לא נעימה שאני מקווה שאף אחד לא מכיר פה, שנקראת מחלת פרקינסון. מחלת פרקינסון קשורה באופן ישיר לירידה ברמת הפעילות של התאים הדופמינרגיים, התאים של התאים הדופמינרגיים, וזה ירידה איטית, זה סטטי ניוון של התאים האלה, זה יכול לקחת הרבה מאוד שנים, אבל בסופו של דבר מחלת פרקינסון גוררת חולשה או החלשה או היעדר של אותו משוב דופמינרגי שאומר לי הניבוי שלך היה מוצלח. מה זה היה גורם מבחינה תנועתית? אפילו אם אתם לא הייתם יודעים מה זה מחלת פרקינסון, ברור לכם שאם אני לא מקבל את המשוב, עשיתי תנועה ולא קיבלתי את החיזוק שאומר לי זה היה בסדר, תמשיך ככה, אני די מהר מאבד את היכולת שלי לנוע באופן חופשי, אני מאבד את ביטחון התנועתי שלי. באמת הסימפטומים הכי פשוטים של מחלת פרקינסון הם תופעות של קינטיקה תנועתית מוגבלת, בין אם זה בהתחלה רעידות ואחר כך חוסר יכולת לעשות צעדים גדולים ואחר כך זה חוסר יכולת לנוע בכלל, ואם אתה לא מטפל בזה זה גם מורד את זה. אחד הדברים שאנחנו יודעים היום לעשות זה לעורר מחדש את הפעילות של תאים הדופמינרגיים על ידי גירוי חשמלי של האזורים הגרעינים האטוסטריאטום פה, ואחד הדברים שלמשל חגי ברגמן מאמת עושה זה משתיל מין כוסב לב כזה שמגרה את האזורים הדופמינרגיים שמייצרים מגבירים מסיבות בצורה שאנחנו לא לגמרי מבינים, אבל בסדר הנכון זה מעורר מחדש את הפעילות של התאים האלה ומעלה את רמת הדופמין ותוצאה מכך מעלה את רמת המשוב, זאת אומרת הוא מגביר את הדופמין ושהוא מופרש ומופרש יותר. והתוצאה היא בדיוק כמו במכשיר שמיעה שהגביר לנו את הכל, אנחנו מגבירים פה את המשוב והביטחון המוטורי חוזר מיד, ממש כמטה קסם, כן? אני יכול לראות כל מיני סרטים כאלה, אנשים שלפני הניתוח הזה בכל שהולכים, אחרי הניתוח רוקדים, בשמחה, לא תמיד, אבל אם הם מספיק בריאים, otherwise. יש דרך אגב עוד היבט מאוד חשוב לדופמין, שאני לא מאוד אוהב להגיד אותו, אם הדופמין הפרונטלי, הקורטיקלי הפרונטלי, קשור קשר הדוק לתופעות כמו קשב וריכוז, ואחד הדברים שאחת המחלות של הדור שלנו זה מה שנקרא ADD או ADHD, זאת מחלה שנובעת כנראה, לפחות חלק מהסימפטומים של ADD קשורים לספיגה מהירה מדי של דופמין פרונטלי. דופמין מופרש כדי לייצר לנו את התחושה שהתוכנית מתקדמת, אבל אם זה נספג מהר מדי, אנחנו מאבדים באיזשהו מובן את המתח הזה להמשיך בתוכנית, והתוצאה היא הפרעת קשב, פשוט מאוד.
זה לא קשור בכלל לפרקינסון, אין שום קשר של הצפות, זה נמצא בדייתנו, אבל התופעה היא אותה תופעה, ירידה של דופמין. עכשיו, הירידה של רמת הדופמין הפרונטלי קשורה לסוג מסוים של תעלות דופמינרגיות שהן סופרות מהר מדי. זה תוצר כל מוטציה שקיימת, יש סיבה טובה כאן שהיא קיימת ממסמרה, אבל זה דיון אחר, ומה שעושה אותו ריטלין מפורסם שלקויי קשב לפעמים זה עוזר להם, זה בסך הכל מעט את הסיגה של הדופמין הפרונטלי. אז אנחנו יודעים שיש קשר בין התופעות האלה, ובאמת דופמין באיזשהו מובן סיגנל משוב מידע. אוקיי. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לשכנע אתכם שאני יכול לקחת את המודל הזה של חיזוי ולהפוך את המושג הזה של דופמין לכמת אותו במושגים של ביטים. כלומר, את אותו משוב עצבי שמחזק, אני הולך לייצר את אותו מודל מתמטי. אז אני קודם תיארתי את הסביבה בתור אוסף של צלילים, תחשבו על זה יותר בתור מין נהר כזה. אני תמיד אוהב לחשוב על זה כמו הנהר של הרקליטוס, כמו הנהר שלא נכנסים עליו פעמיים, אבל למרות שהוא בעצם חוזר על עצמו כל הזמן. כלומר, אנחנו לא נכנסים פעמיים כי הוא קצת השתנה, הרקליטוס התכוון לזה שאנחנו לא נכנסים לאותם מים בכלל, אבל מבחינתי אנחנו לא נכנסים כי זו תופעה אקראית, ולכן תמיד יכולים לקרות שם דברים שלא ראינו אף פעם. עכשיו, את המודל הזה, מה שאנחנו מנסים לייצר, גם התמונה הזאת לא ראיתם אנחנו מנסים לייצר ייצוג טוב של העבר באופן שיכיל את האינפורמציה שאני צריך על העתיד המיידי שבה אני צריך להתנהג באופן היעיל ביותר האפשרי. אבל אני אעשה את זה קצת מהר, נפסתי את זה קצת משלמים, אבל אני אעשה את זה בכל זאת. אז אנחנו מייצגים את הדברים האלה מתמטית באופן הבא. אני מסתכל על תהליך כמו למשל יצירה מוזיקלית, אבל תחשבו רגע יצירה מוזיקלית סטציונרית. זה כמעט מה שנקרא טאוטו דה סאטרה, אין דבר כזה, אבל אני כן יכול לחשוב על, אולי יש, בקירוב. יש מה שנקרא מוזיקת בעליות. דברים כאלה שאתה אף פעם לא שומע יותר מדקה או שתיים, וזה לא ממש משנה אם זה חוזר על עצמו כל הזמן. כלומר, מה שחשוב שבטווח של דקה שתיים זה יישמע איכשהו בסדר. תחשבו על זה כמו חלק מהיצירות הברוק נשמעו ככה. יש להם מבנה שחוזר על עצמו בהתפתחות מאוד מאוד איטית וכן הלאה, אבל בסך הכל זה אני יכול לייצר איזשהו קירוב למוזיקה אמיתית שנשמע די דומה לעצמו כל הזמן, כי אני אף פעם לא שומע אותו יותר מדי זמן, זה לא משהו מפריע. עכשיו, מוזיקה כזאת אני יכולתי לתאר בעזרת סטטיסטיקה של עבר ועתיד של צלילים שהיא יציבה.